ערב טוב לכולם שוב, ברוך השם, הסמינר נפתח בסערה, כבר 3-4 הרצאות, טוב מאוד. זו הרצאה שכל הסמינרים בעצם בנויים עליה, היא הרצאה עיקרית שמראים אותה בכל הסמינרים. זו הרצאה שאפשר לומר בוודאות, בלי שום ספק, שלפחות 100,000 יהודים בעולם חזרו בתשובה בזכותה. לפחות 100,000, אם לא כפול או פי שלוש. ההרצאה הזאת היא נקראת תורה ומדע. אני ברוך השם עשיתי סרט שמבוסס על השקפים האלה, זה נקרא תורה ומדע. זה סרט שתורגם לתשע שפות כבר, ומאות גויים, ביניהם שבעה כמרים שהיו בכנסיות, מאות גויים שראו את הסרט הזה תורה ומדע, מיד התחננו להתגייר, באו, התגיירו ונהיו חרדים לחלוטין. חלק מהם חיים פה בירושלים, חלק בישיבות, אחד כבר נהיה רב בניו יורק. היה שם, היה איזה בחור אחד ממקסיקו, במקסיקו לא מגיירים גויים. הקהילה הסורית היא חזקה מאוד, הם נגד גיורים, אז מי שרוצה להתגייר במקסיקו לא יכול. הוא צריך לבוא לארצות הברית או לישראל להתגייר. והייתה אחת מוונצואלה, וממקסיקו היא מוונצואלה, שניהם רוצים להתגייר. הבאנו אותם לניו יורק, ראינו שהם צדיקים גמורים, גיירנו אותם וחיתנו אותם גם. יצא שבי, כי הוא בא, והוא כבר נהיה רב בינתיים, כבר לומד כמה שנים רציני בישיבה מהבוקר עד הלילה, הוא כבר בשלבים כזה של רבנות. זאת אומרת, ההרצאה הזאת יש לה כוח חזק מאוד. יש כנסייה שלמה בטקסס, 84 נוצרים הדוקים, אחרי שראו את הסרט הזה, וראו את האימות עם הכומר, כולם עזבו את הנצרות, כל הכנסייה. חצי מהם התגיירו, חצי מהם נהיו גויים שומרי שבע מצוות בני נוח. למה אני מספר לכם את זה? משתי סיבות. א', אין לי עוד מחשב. חכה, המחשב בדרך. ב', צריך להגיד את האמת. אבל ב', כדי להראות לכם שאם ההרצאה הזאת מסוגלת לקחת גוי גמור ממקסיקו, ונצואלה, גוי מטקסס, ובארבע שעות סרט, כל החיים שלו מתהפכים והוא נהיה חרדי, מתגייר, עוזב את המשפחה, עוזב הכל, זאת אומרת שיש להרצאה הזאת כוח, נכון? אתה לא יכול לעשות לאלפי אנשים כזה שינוי סתם. מה סוד ההצלחה של ההרצאה הזאת? פשוט מאוד. היא מבוססת על הוכחות מדעיות שכליות, שאין עליהם עוררים. יש נוכלים באינטרנט שעושים כל מיני שקרים וזה, טוב, זה העולם, העולם מלא בנוכלים. אבל מבחינה ויכוח פילוסופי, לא תמצאו בן אדם אחד שיכול לערער על ההרצאה הזאת. אף אחד בעולם, מי שאתם רוצים, פרופסורים, מדענים, מה שאתם רק רוצים, אי אפשר לערער עליה. למה? היא משאירה שום ספק, שום צל של ספק, שאת התורה שלנו כתב אך ורק זה שברא את העולם. וזה כוח אדיר. כי תסכימו איתי, שאם עכשיו בא אדם ברחוב, נותן לך צ'ק, אתה לא יודע מי בעל הצ'ק. וכתוב בצ'ק 20 מיליון דולר. כך אחי מתנה. אז אתה תצחק. מה זה, 1 באפריל? מה, אתה צוחק עליי? תלך להפקיד את הצ'ק או לא? לא תלך להפקיד. מה זה? זה סתם מונעה, רמאות. ואם הוא בא ומראה לך, אומר לך, מה, אתה לא מאמין לי? תסתכל מי חתום על הצ'ק. פתאום אתה רואה ביל גייטס. ביל גייטס. אמר, תמצא איזה מישהו עני ותן לו את הצ'ק הזה. ונתתי לך. עכשיו אתה רץ לבנק בספרינט. מה השתנה? אם היה סתם שם על זה, מי ייתן לי צ'ק 20 מיליון דולר? מה, אני חי בדמיונות? אם אתה פתאום רואה רשום על זה ביל גייטס, אז זה כבר סיפור אחר לגמרי. מה השתנה? הידיעה. עם מי אתה מתעסק? אני אסביר לכם למה אני מתכוון. היה רב אחד גדול לפני 1,000 שנה, קראו לו הרב סעדיה גאון. סעדיה גאון, זה השם שלו היה. הוא
פעם אחת היה בדרך, אז לא היה כמו היום, מכוניות, רכבות, וזה היה סוס ועגלה או שחמור, כן? הוא היה בדרך והתחילה סופת שלגים. אז הוא היה צריך לאיזה מלון ככה להישאר ללילה. מצא על אם הדרך איזה מלון, הוא נכנס למלון, ואמרו לו במלון, אין מקומות, מצטערים. אין מקומות, אין לנו מיטה לתת לך, אין חדר, אין כלום. לא יודעים מי הוא עכשיו, האנשים שבמלון. לא ידעו מי הוא, כי אז זה לא כמו היום. היום אתה מכניס בגוגל, תוך שנייה אתה רואה את הפנים של הרב. שמעת איזה דיסק, אתה רואה רשום שם, תוך שנייה אתה רואה את הפרצור שלו. מכניס את השם, יוצאים תמונות. אז היה קצת אחרת, כן? יכול היה לעמוד לידך הרמב״ם בשוק, ולא הייתי יודע שזה הרמב״ם. והחכמים של פעם לא היו רצים להתרברב. אני הרמב״ם, שקט פה רגע, באתי לשוק, זוזו. ולא היה ככה. אבל היו קצת, היה להם ענווה, דרך ארץ. אז דרך אגב, גם אנשים היום מתחזים. מה הפירוש? בא אחד לבית הכנסת בשבת, אומר, אני המגיד מדובנה. מה? זה גדול הדרשנים. המגיד מדובנה, בשבת ייתן דרשה כבודו. אין בעיה, באים לו אלפים של אנשים לבית הכנסת, הוא נותן דרשה, בסוף מתברר הוא בכלל לא המגיד מדובנה. הוא רצה להביא הרבה אנשים. אז אמר, אני המגיד מנו, מי יודע עכשיו מי זה המגיד מנו? מה ראו פרצוף שלו מישהו? שומעים? אז הרב סעדיה גאון אמר להם, תשמעו, לישון, יש לי שתי אפשרויות, לישון פה על הרצפה בפינה, או לישון בשלג. מה עדיף? בפינה, תנו לי פה איזה פינה אם לא אכפת לכם. אבל בסדר, תשען איפה שאתה רוצה, מה נגיד לך? שומעים? אז ברגע שהוא ישן, לקראת הבוקר אחד היהודים זיהה אותו. הוא רואה פתאום גדול הדור ישן על הרצפה ככה בפינה. מיד הוא התחיל לצעוק במלון. מה זה? גדול החכמים מוטל פה ברצפה וזה, צעקות. בעל המלון הגיע, מה קרה? הרב סעדיה גאון יושן פה ברצפה ואנחנו יושנים במיטות, תתביישו לכם, מה, לא ידענו, מכילה. אז בעל המלון, מרוב שהוא התחלחל, אז הוא ירד ככה לברכיים, תפס לו את היד, כבוד הרב, תמחל לי, מכילה, דמעות, ביזינו תלמיד חכם. אז הרב סעדיה גאון אמר לו, לא, חס ושלום, מה אתה נביא, מאיפה ידעת מי אני? וחוץ מזה עשית לי חסד, במקום שאני אקפה בשלג, ישנתי פה במלון שלך עם החימום וזה. אז בסוף הוא אמר לו משפט אחד, רב סעדיה גאון אמר לבעל המלון משפט אחד. אמר לו, כבוד הרב, רב סעדיה גאון, אדוני, תשמע, אתה לימדת אותי יסוד חשוב בחיים עכשיו. אומר לו, כל עוד לא ידעת מי אני, עברת פה 20 פעמים, ראית אותי שוכף פה על הרצפה, לא הזיז לך. איך שהתברר לך בעצם מי אני, כל ההתנהגות שלך השתנתה לגמרי. תראה איך כולך יראה ואימה. הוא אומר לו, ואני עוד לא זכיתי להכיר את הקדוש ברוך הוא. בגלל זה אני אף פעם לא הגעתי לכזה שוד ושבר ודמעות כמו שאתה. כביכול שראית אותי זרוק פה ברצפה. אם אני עדיין לא בכיתי ככה, סימן שאני עוד לא הכרתי מי יש לי עסק. מה מבינים מפה? כשאתה מבין אם יש לך עסק, הכל משתנה. אם אתה לא מבין אם יש לך עסק, אתה לא מבין אם יש לך עסק, אז אין לך שום אינטרס לקחת את העניינים ברצינות. ברגע שאתה מבין שאתה מתעסק עם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא בורא כל העולמות, ואתה רואה עכשיו אתה פותח את התורה, אתה פותח את הגליל, ואתה רואה כתוב שמה, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. יואו, איך אתה לא מתעלף? תראה מה זה, גלקסיות, עולמות, הרים, נחלים, כוכבים, שמש, בורא כל העולמות. זה לא רק העולם הזה, יש מיליארדים של גלקסיות, בלי סוף, בלי סוף. אומר לך, אני בחרתי בכם, אתה איציק, אבי, משה, שרה, רבקה, רחל, אתם הקבוצה הקטנה הזאת,
מתוך 7.5 מיליארד איש בעולם, 13.2 מיליון הם יהודים, זהו. אפילו לא 0.25%. כמעט כל העולם גויים. ומתוך ה-13.2 מיליון יהודים, לצערנו הרב, לפחות 10 מיליון מהם אין להם שום קשר להשם, כלום. שום דבר, הם בדיוק כמו גויים או יותר גרועים. יש גויים מאמינים בהשם, אלה גם בזה לא מאמינים. יש גויים מתפללים, אלה גם לא מתפללים. יש גויים יש להם יראה מהשם, אלה גם זה אין להם. זאת אומרת, אולי, אולי, אולי 3 מיליון יהודים יש להם קשר עם השם. אולי, אולי גם זה לא, אבל המקסימום זה 3 מיליון. כמה זה 3 מיליון מ7.5 מיליארד? טיפה בים. ומתוך ה3 מיליון, איזה 100-200 יושבים פה היום. איך אני יודע שיש לכם קשר עם השם? אפילו שיש כאן מחלל שבת ואנשים שאוכלים לא כשר וכולי. עצם זה שבן אדם בא לשמוע דברי תורה, אפילו עדיין אינו שומר מצוות, אבל עצם זה שהוא בא יושב שעה, שעתיים, שלוש, עוד רשע, עוד אחת, בא לכל השבת ועוד גם משלם על זה כסף, אין הסבר אחר בעולם מלבד שבתוך תוכו הוא באמת רוצה להיות קשור לקדוש ברוך הוא. הוא לא רוצה לשרוף את חייו לריק. לכן הוא בא לשמוע. נכון שכבר היו מקרים שבאו אנשים לקנטר. אתם יודעים מה זה לקנטר? איך אומרים? להתחכם. לראות מה יש לו להגיד כדי להראות לו שהוא טועה. אבל היו כאלה בסמינרים. הראינו להם את מקומם הטבעי. אבל כן, זה, מי שיכול להתווכח עם התורה בחייך. אז השאלה היא כזאת, נו, אנחנו מוכנים? יש לנו? בסין כבר היום יוצרים את המחשב יותר מהר. כן. טוב, נתחיל. אנחנו בשידור ישיר? טוב, יופי. אז ההרצאה הזאת, ברוך השם, היא הולכת בסביבות קרוב ל-100,000 איש עכשיו בשידור ישיר. בכל רחבי העולם. ברובם בארץ, כי זה בעברית. מפילי הטכנולוגיה. איך מתחילים להוכיח שיש לעולם בורא? נתחיל משלב א', נעבור לשלב ב' ושלב ג'. שאר השלבים זה בהמשך של הסמינר. איך יודעים שיש לעולם בורא? הרי בחמשת החושים שיש לאדם הוא לא יכול להוכיח שהבורא קיים. אי אפשר לטעום אותו, אי אפשר להריח אותו, אי אפשר לראות אותו, אי אפשר לשמוע אותו ואי אפשר למשש אותו. אדם יש לו 5 חושים ועל ידי אותם 5 החושים האדם פועל. כל מה שאתה עושה בחיים, כסף, אוכל, נישואים, ילדים, הכל זה עניין של 5 החושים. אם מבטלים לאדם את כל 5 החושים, אין לו שום קיום, הוא לא יכול לתקשר, לא לעשות שום דבר. אז 5 החושים, על ידיהם אנחנו פועלים. פעם אמרה איזה מורה ברוסיה לתלמיד רוסי, מה שלא ניתן להוכחה ב5 החושים לא קיים. אמר לה הילד היהודי, אם ככה למורה אין שכל. אמרה לו, ולדימיר, אל תתחכם. אמר לה, אני אמרתי בדיוק מה שאת אמרת, מה ההבדל? אפשר לראות את השכל שלך, אפשר לטעום אותו, אפשר להריח אותו, אפשר לשמוע אותו, אפשר למשש אותו, לא, לא קיים. פתאום היא הבינה שבאמת הם מלמדים טעויות בבתי הספר. הלוואי שיזכו ללמד דבר אחד שהוא אמת. מדמלים הרבה שטויות. השפן קיבל נזלת, כן לציפור, השמיים כחולים, השמיים בוכים, איציק, השמיים קדרו, הם בוכים עליך אהובנו, קהילת הגאים כולם אבלים וחפויי ראש היום, איציק המנהיג הגאה הלך לגן עדן, נשמתו עדן, וכל מיני טמבלים כותבים בתגובות, יהי זכרו ברוך, מנוחתו גן עדן, איזה גן עדן, פלגמט, כל הצרות שלו עכשיו רק מתחילים. ככה זה שחיים בדמיונות. בן אדם כל רגע בחיים שלו מורד בהשם, הולך נגד חוקי הטבע,
בסוף אומרים, מנוחתו גן עדן, איציק ואהובו אחמד. זה רק בישראל יש את הדברים האלה. ארצות הברית יש דברים אחרים, השם ילחם. שואלים משם את ההשראה. כן, כן. את יודעת מה, לפעמים החיקוי הוא כבר נהיה יותר טוב מהמקור. או יותר גרוע, כן. אנחנו מוכנים? מה קרה? צריך להעביר את זה למקלם. אה, זו הבעיה. אני לא מקצועי במחשב. לא, יש כאן איזה מישהו שמבין מחשבים? הנה, קם. בישראל שאומרים כזה דבר, כל הקהל צריך לקום. כל התורת המחשבים יצאה מפה, לעולם. הנה, ברוך השם. טוב, אל תתמקדו במחשב, תתמקדו בנו. בואו נתחיל להוכיח. אתם ראיתם אי פעם בעולם יצירה ללא יצרן? מישהו פעם יכול להראות לי איזו יצירה שנוצרה, איזו תמונה, איזו מנורה, מזגן, מצלמה, שולחן, מיקרופון, מפה, כוס שעולה סנט. הנה כוס כזאת. מה, כמה היא שווה? אגורה, שתי אגורות. ראיתם פעם דבר אחד שנוצר על ידי מישהו ואפשר לומר עליו שהוא נוצר לבד? יש משהו שנוצר לבד? משהו מתוחכם, לא סתם עכשיו איזה חתיכת אבן, כן? שיכול, כן? מדבר משהו שאתה רואה בו סימטריה, צורה, קווים, עיגולים, משולשים, חיבורים, יצירה אינטליגנטית. שומעים אותי או לא? האם אי פעם ראיתם יצירה שלא היה ליצרן? התשובה, אין כזה דבר. האם יש משהו שנוצר בעולם וזה שיצר אותו יצר אותו ללא תכלית? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? יש מישהו שיכול להראות לי דבר אחד שנוצר אי פעם בעולם ששואלים את זה שיצר את זה, למה עשית את זה? סתם, לא יודע למה. למשל, אם באים לאדם ואומרים לו זה שעשה את הכוס הזאת, תגיד, למה עשית את החתיכת פלסטיק הזאת, ככה עגולה עם צורה וזה, קווים, למה עשית את זה? מה הוא אומר? סתם, צריך לעשות שיפט ו-F4. כן, עשינו שנייה. פנקשן ו-F4. כן. יש מחשבים שזה F8, פנקשן ו-F8. F4 יוצא החוצה. מה? F4 מוציא אותי החוצה. F4 מוציא אותי החוצה? אוקיי. הנה, אני יוצא החוצה. דתות מימי אנטיוכוס. זה חייל קומנדו זה. טוב. חביר, לא? שריך. מה היינו עושים לי אשדודים? בקיצור, רבותיי, כל יצירה יש לה יצרן. כל יצירה, ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, ככה זה מעיד על גדלות היצרן. בלי לדבר, לתקן בלי לדבר. תודה. שומעים? ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן או על קטנות היצרן? גדלות היצרן, מה? לייצר כזו קוס, צריך להיות גאון? לא. לייצר טלפון. סמארטפון עם כל השכלולים שלו, צריך להיות חכם, אתה לא יכול להיות טמבל. מה רואים מכאן? שככל שהיצירה יותר גדולה, יותר מתוחכמת, כך זה מעיד על יכולתו ועל גדלותו של היצרן. עד לכאן כולם מסכימים? שלב ג', האם אי פעם ראינו יצירה ללא תכלית? מישהו פעם ראה דבר שנוצר סתם? בלי תכלית. למה עשית? לא יודע. לא יודע למה. יש כזה דבר? אין כזה דבר. מה אם בן אדם הוא חולה נפש? הוא יצר משהו. גם חולה נפש יצר משהו, אם זה משהו מתוחכם וסימטרי, הוא יוכל להגיד לך למה הוא יצר אותו. אלא אם כן זה סתם דבר שבור, עקום. דבר סתם שבור, עקום וכו'. טוב, נתקדם. אין כזה דבר. אם הדבר סימטרי ויש לו שימוש, לא, דבר שאתה רואה שנוצר עבור שימוש מסוים, אז יש לו תכלית. אולי החולה נפש לא ידע בדיוק להסביר את זה יפה,
אבל אם הוא היה מסוגל לבנות דבר שיש לו שימוש, כולם יודעים שיש לו תכלית. שומעים? נתקדם הלאה. האם ייתכן שמישהו יצר משהו? מישהו יצר משהו ולא יגיד למשתמשים למה הוא נוצר ואיך להשתמש בו. למשל, אדם עשה מחשב, יש פה מיליון אופציות, תלחץ על זה וזה ביחד, תלחץ על זה, פה אתה מדליק, פה אתה מחבא, פה אתה מקליט, פה אתה מגביה, פה אתה מנמיך. אם היו מייצרים מחשב ולא מייצרים לו ספר הוראות, האם אפשר היה להשתמש בו? אפילו אחוז מהיכולת של המכשיר לא היינו יכולים לדעת ללא ספר הוראות. מסכימים איתי? טוב. האם מצאנו אי פעם בעולם יצירה יותר מתוחכמת מאדם, מבן אדם? בכל כדור הארץ יש עצים, אבנים, חול, מים, יהלומים, בעלי חיים, ציפורים, מה שאתה רק רוצה. האם יש יצירה יותר חכמה ומתוחכמת מבן אדם? מה אתם אומרים? מוח של אדם, מוח של בן אדם, אם תיקח, שמעו טוב, מיליון לפטופים כאלה, מיליון, כולם עובדים ביחד, לא ישבו למוח של בן אדם אחד, אפילו אם הוא קורדי. אתם מכירים את הקורדי שהלך ליפן? אז הוא רואה איזה יפני עומד מול האקווריום ועושה ככה לדג, אז הדג זז ימינה, עושה ככה, הדג זז שמאלה. אז הוא שואל את היפני, תגיד, מה אתה עושה? הדג יש לו כזה מוח קטן, תוך שנייה אתה מאפנט אותו, מה שאתה עושה הוא עושה. אז הקורדי אמר, אפשר לנסות? אמר לו, כן, אני הולך לשירותים, אני תכף חוזר. חזר היפני, רואה את הקורדי ככה. הדג יפנט אותו. יש איזה אחד, יש איזה אחד, הרופאים אמרו לו, צריכים להחליף לך את המוח, המוח שלך נפגע בתאונה, לא עלינו. שלחו אותו לחנות של מוחות. אז בעל החנות אומר לו, איזה מהם אתה רוצה? יש את זה, יש את זה, יש את זה, זה חצי מיליון דולר, זה 750 אלף, זה מיליון דולר. אז הוא אומר לו, מה זה ה-500 אלף? הוא אומר לו, זה מוח של מורה. בבית ספר יסודי. ומה זה 750 אלף? זה מוח של טייס קרב. אומר לו, ומה זה המיליון? אומר, זה מוח של קורדי. אומר לו, מוח של קורדי? אומר לו, כן. מה, למה כזה יקר? אומר, זה חדש, אף פעם לא חשב. עוד אחד אחרון, בתקווה שהם יתקנו פה את המחשב. תקנו! בכל זאת ניתן לכם את האחרון. תקנו. אבל יש לזה שלט ל... יש לזה שלט או לא? אתה השלט? אוקיי, יופי. אתם שומעים? שלושה הלכו לשדות בנק. פרסי, מרוקאי וקורדי. זה כבר נס, איזה אחדות. בקיצור, שמו את הקורדי ברחוב, אמרו לו, תשמע, אתה תשמור, אם תבוא משטרה, תצעק. המרוקאי והפרסי נכנסו, התחילו לקדוח, כבר הם עומדים להוציא את הכספת בבנק, פתאום משטרה מגיעה. אז הקורדי צעק, משטרה. אז הם רצו כולם. אז הפרסי נכנס מתחת למכונית, המרוקאי ראה אופנוע נכנס מתחת, והקורדי ראה חמור, קפץ מתחת לחמור. אז באים המשטרה, אומרים לו לפרסי, מה אתה עושה 2 בלילה מתחת למכונית? אומר, אני מתקן פה איזה נזילה, איפה הכלים? אין כלים, תכניס אותו לניידת. באו למרוקאי, מה אתה עושה? מתקן פה נזילה באופנוע, תכניס אותו לניידת. באים לקורדי, אומרים לו, תגיד, מה אתה עושה מתחת לחמור ב2 בלילה? אמר לו, עזובתי בשקט, אתה לא רואה שהרגע נולדתי? טוב, זה בדיחות, כן? נתקדם. אז אמרנו, הדבר הראשון, יש יצירה, ככל שהיא יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן, מעולם לא מצאנו יצירה ללא תכלית,
ולעולם לא מצאנו יצירה שהיצרן לא ייתן הוראות איך להשתמש בה, כי זה נגד התכלית. מה התועלת בליצור משהו שאף אחד לא ידע להשתמש בו? אז אתה יורד לעצמך ברגל. היצירה המתוחכמת ביותר זה האדם. מוח של אדם יש לו 10 טריליון חיבורים. מה זה טריליון? למי שלא יודע, זה 10 מיליארד כפול מיליון. 10 מיליארד, כל חברות הטלפונים בעולם, כל האינטרנט, כל קווי הטלפון, גם של סלולר וגם של הבתים וגם של המפעלים, כולם ביחד לא מגיעים לאחוז ממוח של אדם אחד. שמעתם? ומוח של אדם הוא בגודל של תפוח, ו80% ממנו מים, ג'ל. רק 20% ממנו מוצק. זאת אומרת, כל הבן אדם זה קופסת גפרורים קטנה. זה הכל. שמה גם הנשמה, בתוך התפוח הזה, בתוך המוח. עכשיו תשמעו טוב. עובי השערה, אם עכשיו אני מוציא שערה מהראש, ומנסה לראות אותה בשמש, אני יכול לראות אותה? לא, אי אפשר לראות אותה. באור יום שערה היא דקה מאוד, אתה מחזיק אותה ככה, אתה לא רואה. אתה לא יכול לראות אותה, היא דקה מדי. אלא אם כן אתה ממש על רקע כהה, ככה מתקרב. ביום אתה לא יכול לראות אותה. עובי של נים במוח של אדם זה 1/1,000 של שערה. 1,000 חוטים, ויירס, בתוך המוח, ביחד זה שערה אחת. אם נחבר את כל החוטים ביחד לחוט אחד ארוך, זה עד הירח וחזרה. עד הירח וחזרה, זה אורך של כל החוטים, הם מסועפים אחד בתוך השני, מוקפים, מוצפים במים, בג'ל. ואם תנתק נתק אחד מתוך 10 טריליון, טק, קראת חוט אחד. מה נהיה? שטף דם במוח. או שהבן אדם מת, או קומה, או שיתוק, או היד פתאום קופצת. שבץ, יכול להיות הרבה דברים. עכשיו תשמעו טוב, יש משאבת הלב, זה משאבה, בום בום, שולח דם לכל הגוף. ליטרים של דם מפוזרים בכל הורידים, בכל הגוף. הרי אם ילך יותר מדי דם, זה יתפוצץ. בזמן שהוא מגיע לתוך המוח, זה גם כן עובר בכל החוטים האלה, על מיליונית המיליליטר. אם בטעות ייכנס יותר מדי אחד, או שיהיה קריש קטן בדם, קריש, גרגיר קטן של סוכר, גרגיר אחד כזה בתוך המוח, יחסום רגע את זרימת הדם בנימים האלה, אחרי כמה ימים, בום, פיצוץ, והבן אדם גמר. זה קורה הרבה לאנשים. ויש אנשים בעולם שלנו שחלקם מדברים באוניברסיטאות, אני לא מבין איך זה יכול להיות, אבל יש מציאות כזאת, שאומרים שהאדם נברא וכל העולם מפיצוץ מקרי. שמעתם כזו שטות או לא? אם אני אגיד לכם שהמצלמת וידאו הזאת, היום שהיינו בדרך לנתניה, לא היה לנו מצלמה. אז עברנו בכביש, פתאום שמענו איזה פיצוץ גדול מאיזה פח זבל, וכל מיני חתיכות התחילו לעוף באוויר, זכוכית, פלסטיקים, מדבקות, אותיות, בלוטות, חורים, כל אחד בא במקומו, הסתדרו כולם, התחברו, המטען, כולו, נכנסו כולם בתיך, הסתדרו כמו חיילים. והנה הגענו לסמינר ויש לנו מצלמה והכל עובד. מה הייתם אומרים? יש אחד ששם על זה כסף? הפרופסור באוניברסיטה, שחמישים שנה כבר תוכן לנו את הלוקשים שלו, הוא היה מאמין בסיפור הזה עם התיק ועם המצלמה? כן. מי אומר כן? זה מה שהוא מספר. הוא לא יאמין. מבטיח לך, אם הבת שלו תגיד, אבא, אני רוצה שתכיר את חברי היקר. מי זה? תום. בוא תום, נעים מאוד. ואז הוא מספר לפרופסור, תשמע, יש לי זה משהו, ידיעה מרעישה בעולם המדע. תספר לו עכשיו מה שסיפרתי לכם על המצלמה. מה יגיד הפרופסור לבת שלו? תעיפי אותו מהר, זה לא נורמלי, זה צריך אשפוז. ואז הוא יגיד לו, אדוני הפרופסור, אני לא ממש צריך אשפוז, אני רק רציתי להראות לך מה אתה צריך.
כי אני אמרתי לך על מצלמה עלובה, אמרת שזה לא ייתכן. ואתה 50 שנה מוכר לנו את הלוקשים שכל העולם הזה נהיה מפיצוץ מקרי. חמצן פיצוץ מקרי, מים פיצוץ מקרי, עצים, תפוזים, עגבניות, מלפפונים, נשרים, כלבים, סוסים, מוחות, עיניים, מערכת עצבים, הכל מקרי. אתם מאמינים שיש מדענים כל כך שוטים בטט שהם מסוגלים לדבר כאלה שטויות? איך נוצר האדם? אוסף של פיצוצים. היו הרבה הרבה פיצוצים, עד שאחד הצליח ונוצר תא. אתם יודעים מה זה תא? התא הראשון, תא, תא בגוף האדם. אתם יודעים איזה תחכום יש בו? מישהו פעם ראה מה זה DNA? אין בכל העולם שני אנשים עם אותו DNA, ויש 7.5 מיליארד אנשים. זאת אומרת, יש מעל 7.5 מיליארד צירופים שונים שכולם מתוכננים בתחכום מדהים. אפשר 7.5 מיליארד מקרים? אתם יודעים מה זה DNA? אתם יודעים כמה מספרים, כמה צירופים יש שם? הסיכוי שיהיה אחד DNA הוא בלתי אפשרי. 7.5 מיליארד שונים, בכלל אין על מה לדבר בכלל. ומה עם כל החיות? אין אדם יותר מטומטם מאדם שטוען שהעולם הזה נוצר מפיצוץ או מאיזה ביג בנג או המפץ הגדול, אלא אם כן הוא מודה שזה היה על ידי מתכנן על אנושי. זה כבר סיפור אחר. ברגע שהוא בא אומר היה זה פיצוץ, אבל הפיצוץ הזה היה מבוקר או מתוכנן על ידי כוח עליון שברא את העולם וסידר כאן את הכל, אז בסדר, עכשיו אפשר לדון. כל עוד הוא אומר אחרת הוא פשוט שוטה, אין מילה אחרת להגדיר אדם כזה. אז אני שואל אתכם שאלה, למה באמת אנשים שהם בוגרי אוניברסיטאות הם כאלה שוטים? חשבתם פעם? איך זה ייתכן שהם מדברים כאלה שטויות? התשובה, הם לא מאמינים למה שהם אומרים, זה ודאי שלא. כי עובדה, אם תגיד לו שהשעון נהיה מפיצוץ, הוא יצחק עליך. אבל מוח כן. מוח כן, שעון לא. למה הוא אומר את זה? מה מצריך כל כך את העולם להגיד דברי כפירה נגד התורה? מה? יש ספר שהותקף יותר מהתורה אי פעם בהיסטוריה? בדיוק. התורה מחייבת. אם הדתיים צודקים, אני אבוד. אם הדתיים צודקים, אני אבוד. לכן אני חייב בכל מחיר לסתור את מה שהם אומרים. אם לא, אני אבוד. מה, אני פושע, אני חי נגד הוראות היצרן. אני לא מכיר בו, לא מכיר לו טובה, עושה הכל הפוך ממה שהוא ציווה אותי. אז מה האלטרנטיבה? בוא נגיד שהכל שטויות, עזוב אותי, הכל סתם פיצוץ מקרי, אין אלוקים, יש טבע, ונגמר הסיפור. אף על פי שהסיפור הוא מטופש, מה אכפת לנו? יש משל, המלך הוא עירום. אתם מכירים את המשל הזה? כולם, אדוני המלך, איזה חליפה עשינו לך, זה רק אנשים חכמים רואים אותה. תראה איזה יופי, איך זה מתאים לך, כפתורים. אני אמרתי להסתכל, רואה, הוא לא רואה כלום. מה, אני אגיד שאני אבל? לא יכול להגיד שאני אבל. איזה יופי באמת, המלך אומר, איך עשית כזה כפתור יפה, משהו? אומר לו, אדוני המלך, ומה עם הצווארון? איזה צבע זה? אני קצת עיוור צבעים, תגיד? זה הצווארון בצבע כחול, וזה וואו, ממש מדהים. ואז הוא יוצא למצעד, וכל העם יודעים שזו חליפה שרק החכמים רואים. ואף אחד לא רוצה להגיד שהוא אבל, אז כולם עומדים שם ומראים, אדוני המלך, איזה חליפה, בגדי המלך, עד שאיזה ילד קטן אומר, אבא, למה המלך עירום? פתאום עוד ילד, זה פתאום כל העם התחיל לצחוק, ותלה את החיית כמובן וזה, הבנתם? זה העולם הזה, אף אחד לא חושב. איך יודעים אם דג חי או דג מת, איך יודעים? אחד שבא עם כל הזרם, מתים כולם, אחד שזוכה נגד הזרם הוא חי, איך יודעים אם ברווז הוא כשר או לא, מבחינת העצמות שלו, אם הן שבורות בפנים או לא, אם הוא בעל מום או לא, מה אתם אומרים, איך יודעים? ברווז שנפל מהעץ, רוצים עכשיו לדעת אם נשברו לו עצמות, אפשר לאכול אותו או לא, מה אתם אומרים? שמים אותו בנהר הירדן מול הזרם. אם הוא מצליח לשחות נגד הזרם, כשר. אם הוא הולך עם הזרם, סימן שהוא איבד את כישרונו, משהו נפגע מבפנים. מה רואים מכאן?
מי שמסוגל ללכת נגד הזרם של ההמון, הוא חושב. מי שתמיד הולך עם ההמון, אין לו אישיות, גמרנו, ולמה זה רובוט? מה שמאכילים אותו הוא אוכל. היהדות והתורה זה בית ספר לחשיבה. זה מלחמה בין המוח והלב, שהתורה מצווה תמיד שהשכל יתגבר על הרגש. בא לך פועל, תפסת אותו גונב, מה אכפת לך שהוא בן אחיך? אתה חייב לפטר אותו. אבל זה בן אחי, זה משפחה, זה לא נעים, מה לא נעים? בן אדם כפוי טובה, נותנים לו עבודה, והוא גונב לך מהקופה. אדם כזה צריך לפטר אותו. אבל הרגש, תשאיר אותו, הוא ישחט אותך. עוד מה תהיה בפשיטת רגל, מה אתה חושב? תלוי. אם יודעים כמה גנב, לא, אם יש הפרשים, כן. בכל אופן, נחזור לעניין. אין מציאות כזאת שנבראה יצירה ללא תכלית, והאדם הוא הדבר הכי חשוב. שאדם מתבונן בעולם, כל מה שאני אומר לכם עכשיו רבותיי, זה אפילו לא תורה עדיין. עוד לא נכנסתי לתורה. זה חשיבה שכלית של גוי. גוי בזימבבואה. שומעים? הגוי הזה בזימבבואה יום אחד התחיל לחשוב. מה הולך פה? עולם, עצים, חמצן, תחכום, שמש, ירח, כוכבים. התחיל לחשוב, הגיע למסקנה, אני היצירה הכי חכמה בעולם. כל מה שנברא כאן נברא עבורי. הכל נברא עבורי. סימן שהבורא שברא את העולם, ברא הכל בשבילי. האם ייתכן שהוא ברא אותי, שם אותי פה ועשה את כל זה בשבילי ולא יגיד לי בשביל מה נבראתי? לא ייתכן. עד לכאן לא צריך להיות יהודי. לא צריך להיות דתי, זה גם חילוני יכול לחשוב, זה נקרא common sense. מכאן והלאה מתחילה היהדות. באים היהודים ואומרים לאנושות, אנחנו עם הספר, קיבלנו את הספר של בורא עולם, תפקידנו להיות אור לגויים, אור לעולם, ללמד את האמת לכל העולם. קיבלנו את התורה במעמד פומבי לעיני מיליוני עדים. שומעים? לעיני מיליוני עדים. ושם כתוב איך לחיות, איך למות, איך להתחתן, איך לגדל ילדים, איך לעשות ביזנס, איך להיות בריא, הכל כתוב. העולם בא ואומר, לא מאמינים לכם. מאיפה אנחנו יודעים שזה באמת קרה? מכאן מתחילה ההרצאה. ערב טוב לכולם. תודה רבה, בבקשה, תתעורר. אפשר קצת להנמיך טיפה, לא, עדיף שתשאירו את האור ככה. איזה הרצאה פתחת לי? זה לא הרצאה הזאת. זה לא הרצאה, גאונים אתם משהו. זה הרצאה שנקראת על קשן. צריך להיות, זה רשום שם על קשן. פתחת? וואו, וואו. אלא, נכיר אלה. טוב. יפה, כוח עליון אינו טועה, אתה רואה שם? יופי. פעם רביעית, ערב טוב. ערב טוב. ברוך השם. נקסט. איזה התנגדות, יש סרטן משתגע. נו, מה, לא עובר? וואי וואי וואי. הנה, עוד אחד. עוד אחד. יש היום בעולם רבותיי 80,000 דתות וכתות בערך. 80,000. הרי כולם טוענים שיש להם אמת. הנה, תראה את המוסלמים, תראה את הנוצרים. זה דתות של מיליארדים. השאלה היא כזאת, אם אדם עכשיו שאין לו דת, הוא רוצה למצוא אמת בעולם. אדם שאין לו דת רוצה למצוא את הדת האמיתית. איזה דת באמת בורא עולם עשה? איזה דת הוא נתן? אז א', כמובן שהכי הגיוני יהיה להתחיל עם הדת הראשונה, כי כנראה שכל מה שבא אחר כך יש סיכוי שזה חיקוי. הראשון יש לו סיכוי הכי גדול להיות אמת. זה מסכימים?
אוקיי. אבל חכו, זה לא ראיה מדעית עדיין. זה לא ראיה. אולי מישהו ימציא רעיון, הרעיון הזה לא באמת היה אמת, ועכשיו מישהו בא והביא משהו שהוא אמת. אבל תשמעו דבר מאוד מעניין. כמה זמן לוקח להוכיח שדת היא שקר? מי יודע? לא להגזים, לא שתי שניות. שני שניות לוקח להגיד מילה. יפה מאוד, אמרה הגברת, ברגע שאתה מוצא שמה טעות אחת אנושית בספר, ראיה שמה? שזה לא אמת. שהספר לעולם לא יכול היה להיות מבורא עולם. צינורות של מה? הכוונה שכל אחד אני לוקח, כמו שמדע מסתכל, כאילו אני כולם מסתכלים, נגיד, בסופו של דבר כולם מאמינים, חייב להיות מי שיצא אותך. לא, לא, רגע, חכה, מאמינים שיש לעולם בורא, לא, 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 לא לך באותה אור. מאמינים שיש לעולם בורא, זה כל אדם בר דעת מבין. אמרתי לך, אתה רואה מצלמה, אתה יודע שיש איזה יפני ביפן שעיצב אותה. כן? מה קרה לאור? תדליק. אתם שומעים? אז בן אדם שאתה רואה עכשיו מחשב, אתה יודע מישהו, איזה מהנדס מחשבים המציא את זה, כן? אתה רואה טלפון, אתה יודע מי עשה את זה. אתה רואה שולחן, אתה יודע שיש נגר. מה קרה לאור? למה קיבור אותו בכלל? אני לא מבין מה הולך פה, השטן משתולל. ברוך השם, הגיע לנתניה השטן, בוא נמחא לו קצת כפיים, אולי הוא יירגע. רק 10 אנשים מוחאים לו כפיים, לא יפה. האחרון שהתעסק עם השטן, עד היום הוא מתחרד על זה. מי זה היה בגמרא? פלמו. פלמו, פלמו. תסתכל בגוגל אחרי הרצאה, מי היה פלמו. איך הוא הסתבך עם השטן. יפה. תשמעו טוב, רבותיי. אני מרגיש כמו בכותל עכשיו. איך שהגענו לכותל, נתלבש עלינו צלב, 500 תמונות. כן, אוקיי. בקיצור, רבותיי, תשמעו טוב. איך אפשר לדעת שספר הוא שקר? מספיק שמוצאים שם טעות אחת אנושית, והספר הזה לא יכול להיות מבורא עולם. למשל, כשהיה לי העימות עם הכומר, אמרתי לו, תגיד, אם יבוא אדם שיטען שאלוקים נתן לו ספר, ובספר הזה כתוב שמגדלי התאומים נפלו בברוקלין, לא במנהטן, יש אפשרות כזאת או לא? מה אתה אומר? אפשר שזה מבורא עולם? אומר לי, אבסולוטלי נאט, לא יכול להיות כזה דבר. אמרתי לו, אם אני אראה לך שכתוב בספר שלכם שמערת המכפלה היא בשכם, כמעט הוא התעלף, ממש כמעט הוא התעלף. מה פתאום, איך יכול להיות, איפה? לקח לנו כמה דקות, מצאנו לו, כתוב שם בברית החדשה שמערת המכפלה אשר בשכם. מה קרה? הרי הם העתיקו מהתורה הרבה. בתורה הם בלבלו בין חברון לשכם, בגלל שיש את קבר יוסף בשכם, ויש אברהם, יצחק ויעקב בחברון. פשוט הם התבלבלו. זה שכתב את הברית החדשה היה בור ועם הארץ, ברמה של ילד בן 4. והוא עשה הרבה נטול השכלה בכלל, והוא עשה הרבה טעויות. טעויות, טעויות של ילדים. תכף נראה כמה מהטעויות האלה. בואו נראה, בואו נתקדם. בואו נתחיל קודם כל עם אחינו, בני דודינו. כן? בואו נראה אותם. הנה, הם מקיפים את עצמם בכל מיני חיתולים. הנה קטע. רבותיי, אתם הלילה הולכים קצת לצחוק. תוך כדי שתבינו שהתורה היא מבורא עולם, יהיה לכם גם קצת סיבות לחייך. הנה אחת מהם. קטע מהקוראן, סורה 40, פרק 40, פסוק 36-37. שמעו טוב. פרעה, המן והיועצים שלהם היו אנשי חטא. ויאמר פרעה, עבדי, אני יודע שאין לכם אלוה מבלעדי. פרעה, הם ראו בתורה שלנו, שחזן אומרים, שפרעה היה מעמיד פנים כאילו אלוהים.
אז הם כותבים על סמך מה שכתוב אצלנו, שימו לב. ויאמר אל המן, אדלק את האש עם החמר, להביט אל אלוהי משה, כי חושב, משהו פה נמחק לי, ובנה לי מגדל כדי שאוכל לעלות מעלה, כי חושב אני שהוא שקרן. התבלבלו פה הסדר של המילים. טוב, מה יצא פה? דבר מאוד מעניין. לפי שיטתם של אחינו, בני דודינו היקרים, פרעה והמן הייתה להם פגישה. אף על פי שפרעה האחרון מת 900 שנה לפני שהמן נולד. הם לקחו את התנ"ך, ראו שהיה מלך רשע בשם פרעה, ראו שהיה אחד רשע בשם המן, אמרו מין מצא את מינו, נכון? לא סתם סידרו לאובמה את קרי. מין מצא את מינו, תמיד זה ביחד, זה בזוגות. אמרו, שומעים מה אמרו? אמרו, בוא נלביס סיפור ששני הרשעים תכננו להילחם באלוקים. רק מה, אותו אחד שכתב את זה, הוא לא ידע שמגילת אסתר זה בערך לפני 2400 שנה והתורה 3300 שנה. 900 שנה אחרי, זה הוא לא ידע. הנה לך טעות אנושית ברמה של גנון, והנה לך 1.8 מיליארד מוסלמים שמוכנים למות עבור ספר עם טעויות של כיתה ג'. בבקשה, נקסט. בואו נראה עכשיו, משה רבנו היה לו זכות גדולה מאוד, גם אחיו אהרון, הוא היה דוד של מי? לפי הקוראן, מי היה אחיין שלו? לא יודעים? מי היה אחיין של משה רבנו לפי הקוראן? יושקלה. ג'יי סי פני. בואו נקרא לכם קטע מהקוראן, סורה 28, אחורה, מה עשית? הגדלת? סורה 20, לא, סורה 28, אחורה לך אחורה, הנה יפה. סורה 28, פסוק 7-9. ותאמר אשת פרעה, הוא יהיה נחמה לי ולכם. הם התבלבלו בין בתיה בת פרעה לאשת פרעה. הנה טעות ראשונה, שימו לב. אחר כך, הוא יהיה נחמה לי ולכם, אל תהרגו אותו. על מה מדובר פה? אמא של ג'ייסי הופיעה. פתאום רואים שהיא שמינה קצת. אומרים לה מרים, מרי, מריה, כמו סטאס. אז היא אמרה, פור פבור, רגע, לפני שאתם חונקים אותי למוות, אלוקים בא אליי בחלום ועיבר אותי. הילד הזה יהיה קדוש, ויהיה זה, ויהיה פה, ויהיה שם, ויהיה בבא גדול. אז עכשיו היה לבעלה יוסף הנגר, הרי הוא הכיר אותה, התחתנו, והוא יצא לכמה חודשים, ככה היה נהוג אז, לא עברו עדיין ביחד, חזר כעבור כמה חודשים עם קצת כסף, כדי לבנות בית. ושהוא חזר, הוא פתאום רואה שהיא כבר בהיריון מתקדם. מה קרה? מה, אתה חושד בי? אני בתולה. אלוקים בא אליי בחלום ועיבר אותי. טוב, זה הסיפור. ככה מתחילה הברית החדשה. המוסלמים קיבלו על עצמם גם את היהדות וגם את הנצרות. הם מחזיקים מאברהם אבינו, כן. מחזיקים מיצחק, יעקב, יוסוף, דאוד, סלמן. מי זה סלמן? שלמה. אתם יודעים שכתוב באמנת החמאס, ישראל, באנגלית, peace be on him, עליו השלום. באמנת החמאס כתוב ישראל, עליו השלום, אבל מה נעשה שאתם לא נוטלים לנו רגע שלום? ישראל, עליו השלום, הם מתכוונים ליעקב אבינו. ואתה אומר, אז זה לפי הקוראן, שימו לב איזה שיבוש קטלני. ואתה אומר, אשת פרעה, הוא יהיה לנו נחמה, לי ולכם, אל תהרגו אותו, כי ייתכן שהוא יהיה לנו תועלת. שמריה הביאה את התינוק בידה אל אנשי עירה, אמרו לה, אוי מריה,
דבר מוזר הבאת לנו, אוי אחותו של אהרון, אבא שלך לא היה איש רע, ואימך לא הייתה זונה. ומריה בת אמרם, מריה מרים, יש שתי מרים בהיסטוריה, מרים אחותם של משה ואהרון שחיה לפני 3,300 שנה, ויש את מרים אמא של יושקלה שהיא חיה לפני 2,000 שנה. לפי הקוראן פתאום שני המרים האלה התאחדו לאחת, מרים אמא של יושקה שטוענת שאלוקים עיבר אותה בחלום והיא בתולה, פתאום נהפכה לאחותו של משה ואהרון ולבת של אמרם. ראיתם בחיים שלכם כאלה טעויות? אם עכשיו היו עושים טעות כזאת בכיתה ג' או כיתה א', היו מתפלים, איך טועים כזאת טעות בכיתה א'? הנה לך ספר של 1,800,000,000 מוסלמים, יש שם עוד הרבה הרבה טעויות, אבל לא באנו עכשיו ללמוד אסלאם פה היום. פעם אמרתי ליועץ של ביבי, אם אני הולך לדבר באום, תוך 20 דקות הוויכוח בינינו לערבים נגמר אחת לתמיד על ארץ ישראל. מלבד זה שאני הוכיח להם שלא היה בכלל כזה עם פלסטיני עד 1967, לא היה כזה עם, מעולם לא היה להם דגל, צבא, המנון, היסטוריה, כלום. כל התמונות שלפני 100 שנה בארץ ישראל, הכל כאן היה מדבריות, הכל כאן היה חלק, לא הייתה פה מדינה פלסטינאית מעולם, לא הייתה אומה כזאת פלסטינאית מעולם, זה אפשר להוכיח ב-10 דקות. אבל אפילו לפני שנכנסים לזה, שימו לב דבר מדהים, בקוראן שלהם מוכח שארץ ישראל שייכת אך ורק ליהודים, מהקוראן. הנה לכם קטעים מהקוראן, תסתכלו, אני שם מקורות, לך תבדוק. משה מדבר לעם ישראל, התקדמו בדרככם אל ארץ הקדושה אשר הבטיח אלוקים לכם, אחר כך הורשנו לעם המעונה, זה עם ישראל, את הארץ הקדושה מזרחה ומערבה, ונתקיימו כל ההבטחות של ריבונך לבני ישראל. אחר כך הושבנו, מי זה הושבנו? זה כאילו אלוקים מדבר בלשון רבים, שזה כבוד, כאילו הושבתי את בני ישראל לבטח בארצם והענקתי להם כל טוב. אחר כך התבענו אותו, את מי? את פרעה. אלוקים מדבר שהוא התביע את פרעה, אמרתי לבני ישראל התנחלו בארץ ישראל וביום האחרון תופיעו בפנינו יחדיו, וכו' וכו'. ומה, תעבור עוד שקף, עוד אחד, הנה שמעו טוב, אני אללה נתתי למשה את ספר התורה ושיגרתי לאחר מכן עוד שליחים, עוד נביאים, נתתי למשה את הספר בשלמותו, ספר מבורך הוא. אם יש לך ספק כלשהו בדבר מה מן הקוראן שהורד אליך, שאל את בני ישראל שקיבלו ולמדו את ספר התורה לפניך, כך התנ"ך מקובל כיותר מדויק ומושלם מהקוראן. לפני הקוראן ניתן ספר התורה למשה בהדרכה וחסד, וספר הקוראן מאשר אותו בשפה הערבית. מוחמד פונה למוסלמים ומצווה, המאמינים, האמינו באללה ובשליחו ובספר אשר הורד לשליחו, וכן בספר התורה שהורד מקודם. אין אני מחדש דבר שלא נתגלה כבר על ידי השליחים שקדמו לי. מי מדבר? מוחמד. תעבור הלאה, בואו נראה מסקנה. בכל הקוראן אין מילה אחת על ירושלים, כלום. להפך, ירושלים היה מקום בזוי בשבילם. מי שלא היה טהור ולא יכל להיכנס למכה ומדינה, זרקו אותו לירושלים, לך איפה שהיהוד. פתאום ירושלים הייתה העיר הכי חשובה להם. הקוראן אומר כל דבר שיש עליו ספק צריכים לפנות למי? לתורה שקדמה קודם. ובתורה כתוב מפורש שהשם נתן לנו את הארץ. הנה לך כמה דוגמאות איך באמת רוב העולם בכלל לא יודע במה הוא מאמין אפילו. כמה מוסלמים יודעים את זה אתם חושבים? 1 מ-1,000 לא יודע את זה. כמעט אף מוסלמי לא יודע שכתוב בקוראן שארץ ישראל שייכת ליהודים. זה כתוב כמה פעמים. נתקדם הלאה. עוד, כל האנגלית אוטומטית תדלג.
בואו נדבר קצת על הנצרות כמה שניות ונתקדם הלאה. הנה דבריו של ישו שמופיע בברית החדשה, ספר מתיו, פרק 5, פסוק 17 עד 19. שימו לב מה כתוב. אל תחשבו כי באתי להפר את התורה או את הנביאים. לא להפר באתי, כי אם למלות. כי אין אמנם אנוכי מגיד לכם עד אשר השמיים והארץ יעברון, לא תעבור יוד אחת מן התורה, אף לא קוץ אחד, קוץ של יוד, קוצו של יוד, עד כי כולם יקומו. לכן כל המפר אחת ממצוות קטנות אלה והורה כזאת לאנשים נקלה יקרה במלכות השמיים. תרגום: לפי הנצרות ישו בא לכל אלה שהיו הקבוצה שהוא אסף אותם ברחובות ואמר להם שלא תחשבו שאני באתי להפר את התורה, אני רק באתי למלות, כאילו להוסיף נופך. מי שיערער או ישנה יוד אחת מהתורה, אפילו קצה של יוד, וילמד לאנשים אחרת ממה שכתוב בתורה, יהיה מקולל על ידי השם במלכות השמיים. מקולל. ומה כתוב מיד אחרי זה בברית החדשה? שבאו אליו תלמידיו, אמרו לו אנחנו רוצים לחתוך חיטה היום, היה יום שבת. אמר להם שבת היום, אמרו לו אף על פי כן, לא מעניין אותנו, רוצים לחתוך חיטה. אמר להם אני מתיר לכם, אני אדון השבת. מה אמרת לפני דקה? שמי שישנה עוד אחת מהתורה מקולל, נכון? מה כתוב בתורה על מחלל שבת? מות יומת ונכרתה הנפש ההיא מישראל. היה מי מחלל השבת הראשון בהיסטוריה? צלופחד. צלופחד, מה עשו לו? השם אמר תוציא אותו להורג שכולם יראו מה מגיע למחלל שבת. הרגו אותו בעיני כל עם, והוא היה צדיק, הוא לא היה רשע. למה הוא חילל שבת? הוא רצה שיראו מה יהיה הסוף של מחללי שבת, שילמדו מזה, שאף אחד לא יעיז. הוא קושש עצים, לא? כן. זה היה מותר לו לעשות את זה? לא, בגלל זה הרגו אותו, אסור. היה לו כוונה טובה, אבל אתם יודעים, אומרים, הדרך לגיהנום רצופה במחשבות חיוביות. Think positive. מצאו שיטה באמריקה. תחשוב טוב, יהיה טוב. אני אומר תחשוב טוב יהיה רק רע, תעשה טוב יהיה טוב, תחשוב טוב רק רע יהיה. מה אתה מבלבל את המוח? תחשוב, אני חושב טוב עכשיו, קופץ מהחלון, אני חושב, אני לא צריך מצנע. מה קרה לך? תשים מצנע. לא צריך, אני חושב טוב. השם יביא אותי על כנפי נשרים עד לכותל. הנה תראה איזה יופי, אני חושב טוב. גדל מתקדש מרבה. חשבתי טוב. שומעים? אנשים קשה להבין לפעמים לאיזה רמה רדודה יכולים לרדת. תחשוב טוב יהיה טוב. מי אמר? מי אמר? אתם יודעים כמה קורח חשב טוב? איפה הוא עד היום? כבר 3,000 שנה צועק משה אמת ותורתו אמת. חשב טוב. אז מה אם הוא חשב טוב? בתורה כתוב לעשותם, לעשות, לא שייך לחשוב. לחשוב זה חשוב, נכון? אבל אם אתה חושב ולא עושה, לא עשית כלום. בואו נתקדם הלאה, נתקדם עוד אחד, הנה. בואו תראו כמה טעויות בנצרות, שימו לב. אברהם אבינו ממי קנה את מערת המכפלה? תמשיך עוד שקף. אברהם קנה מאפרון. איפה מערת המכפלה? בחברון. איפה קברו את יעקב אבינו? בחברון. מי זה אבא של שכם? חמור. כמה היו בני ישראל ביורדם למצרים? 70. תמשיך הלאה. בואו נראה מה אומרים הנוצרים. עכשיו שימו לב, הנוצרים קיבלו את התורה כחלק א', טוענים שהשם נתן חלק ב', ברית הישנה, ברית החדשה. זה על ידי אותו אל. שייך שאלוקים יסתור את עצמו? אם רואים שאלוקים אומר הפוך ממה שאמר, סימן שזה לא אלוקים. אלוקים לא טועה, נכון? זה גם אני לא הייתי טועה. אם כתבתי ספר חלק א' ואני כותב בסיפור 70 יש ירדו למצרים, בחלק ב' אני זוכר שזה 70, נכון? אפילו בן אדם זוכר. משהו שם השתבש.
יעקב ובניו ירדו למצרים ומתו שם ולקחו אותם לשכם וקברו אותם בקבר שאברהם קנה מהבנים של חמור בשכם. שמעתם איזה פיגור שכלי? קברו אותם לא בחברון, בשכם. באיזה קבר שאברהם קנה, לא מאפרון. זה פסוקים מהברית החדשה, רבותיי. טעויות, לא של כיתה א', של גנון. נקסט. עוד אחד. אברהם קנה, יוסף שלח לאביו, יעקב ולכל משפחתם, הם ירדו מצרימה כמה? 75 נפש. מה קרה לאלוקים? הוא שכח? 70. נהיה 75. חמישה ירדו מהשמיים בצניחה. נוספו אליהם ברגע האחרון. הלאה. עוד דלג על האנגלית. בואו נראה עכשיו מי כאן, רבותיי, לא לאבד רגע של ריכוז. שימו לב טוב עכשיו. זה קטע בספר דברים, פרק ד', התורה נכתבה לפני 3,300 שנה. בתורה מדבר השם לעם ישראל, שימו לב מה הוא אומר. לא תאריכון ימים עליה, מדובר על האדמה. כי הישמד, תישמדון. למה? למה השם כל כך כועס? מה? כמה הישמד, תישמדון? מה זה? והפיץ השם אתכם בעמים, אני אפיץ אתכם בכל העולם. ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שם. שימו לב איזה נבואות. אף אדם לא יכול לדעת מעולם כזה דבר ולא להתחייב על כזה דבר. העם היחיד שמפוזר בכל מדינה ומדינה בעולם זה העם היהודי. לא הייתה עוד אומה כזאת מעולם שהתפזרה בכל כדור הארץ. לא היה כזה דבר. אנחנו היינו צריכים להיות 4 מיליארד יהודים היום. התחלנו באותו דור עם הסינים, אחרי המבול, לפני 4,200 שנה. הסינים קרוב ל2 מיליארד עם הגבלת ילודה. ילד אחד מותר, עכשיו שינו את החוק ל2. עד לפני כמה חודשים, אחד. והגיעו ל2 מיליארד כמעט. ואנחנו בלי הגבלת ילודה, בלי אמצעי מניעה, עד לפני דור לא ידעו מה זה בכלל. היינו צריכים להיות לפחות פי 3 מהסינים. מה אנחנו רואים? אנחנו אפילו לא 1% מהסינים. שימו לב מה התורה אומרת. ונשארתם מתי מספר, קצת של קצת. בגויים, אשר ינהג השם אתכם שמה, אני מנהיג אתכם לשם. אתה חושב שאתה הלכת לארצות הברית, אתה נסעת לספרד? לא, לא, לא. הכל אני מנהיג, מושך בחוטים. ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם, עץ ואבן, אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון. מה זה עץ ואבן? אסלאם ונצרות, נכון? נצרות זה נקון מוד, הם עושים ככה, הרבה ישראלים גם עושים ככה, הם לא יודעים מה הם עושים. תקה בעץ, תקה בעץ, אבא, עשה ככה, צהוב אותי, נו נו נו. יש כאלה עושים ככה עם האצבעות גם. לא יודעים שזה הכל מנהגים של נוצרים, כאילו הצלב ומקים בעץ של יושקלה. אולי תצא איזה תולעת משם. שומעים מה כתוב פה? בואו עכשיו נראה מה, עכשיו אני יודע מה אתם אומרים. הרב הזה הוא מניפולטור לא קטן. הרוח הוא עובד עלינו. הוא ראה פסוק בתורה עץ ואבן, ישר הדביק לזה כבר אסלאם, נצרות. מה זה אבן? האבן במכה. כל המיליונים של מוסלמים הולכים לשם כל שנה ברמדאן, מתפללים מסביב לאבן הזאת. אז האבן זה אסלאם, העץ זה נצרות. מה אתם אומרים, זה הוכחה מדעית או שזה סתם ניחוש יפה? מי סובר שזה ניחוש? מה אתם אומרים? הקבלה יפה, נכון? מסכים איתך. אנחנו חייבים להיות רודפי אמת. עד לרגע זה, זה הקבלה יפה. זה לא מוכרח. עוד לא הוכח. מסכים איתך. אבל חכי, בעוד 10 שניות תדברי אחרת. מוכנים? אחת. יש כאן צופן בתוך הפסוק. צופן מתמטי מדעי בתוך הפסוק. יוד. 49 אותיות מקבלים שין, 49 אותיות מקבלים וו, י' שין וו, ימח שמו וזכרו.
יושקה בן מרים, בן מרי. תמשיך הלאה. מם, ברברס, 49 אותיות חף, 49 אותיות היי, מקה. ישו ומקה בפסוק בתורה שמדבר על שתי דתות של שקר, הדת של העץ והדת של האבן. הדת של העץ, המלך שלהם זה ישו, והדת של המוסלמים זה מקה, זה העיר שלהם. שני המילים שקשורות לנצרות ולאסלאם מוצפנות בספר שנכתב 1300 שנה לפני הנצרות ו-1800 שנה לפני האסלאם. האם יש סיכוי שבספר שנכתב 1800 שנה לפני שהקוראן ירד לעולם על ידי מוחמד, כן, שלא ידע קרוא וכתוב, אומרים שהוא תפס איזה שני יהודים שהם כתבו לו את זה, יש כל מיני צ'יזבטים בנושא, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, לעולם מוחמד לא יכול היה להיות נביא. מי יודע למה? אם אתם תגידו לי בגלל שהוא גוי, אני סותר אתכם מאיוב, גם איוב היה גוי. יש שתי דרכים להוכיח שהוא מעולם לא היה נביא, שלוש דרכים. דרך ראשונה, הוא היה אנלפבט גמור, לא ידע לקרוא ולכתוב, ודאי שלא היה תלמיד חכם ולא ידע תורה ולא ידע כלום. כל הנביאים שהשם בחר עד היום, כולם היו אנשי גדלות, תורה, צדיקות, ידעו את כל התורה. מה סתם השם נותן נבואה לנביא? לא. אבל איך אומרים, בואו נעלים רגע עין מהעובדה שלא ידע קרוא וכתוב. בית המקדש חרב לפני 2000 שנה, כבר הגמרא אמרה שמפה והלאה לא יהיו נביאים, אין יותר נבואה. מי שבטל בית המקדש בטלה נבואה, וניתנה לשוטים בתת ולקטנים, לשוטים ולקטנים. טוב, אז אנחנו רואים שהוא לא יכול היה להיות נביא, כי זה 600 שנה אחרי שבית המקדש חרב ואין יותר נביאים, ועובדה 2000 שנה לא היה אף נביא חוץ ממה שהם טוענים. הדרך השלישית, שהקוראן מלא בטעויות אנוש. ועוד, כמה קוראנים שונים יש בעולם? לך לקווית, תוציא קוראן, תתחיל לקרוא. בוא לפרס, תפתח קוראן. בוא לערב הסעודית, פתח קוראן. לך לסוריה, פתח. לך לעיראק, פתח. לבנון, פתח. מצרים, פתח. לוב, סודן, כל מקום שתלך, ארצות הברית. כל קוראן שונה מהשני. תכף, שנייה, נגיע לשאלות, תכף. כל קוראן שונה מחברו. מוחמד היו לו כמה נשים, ארבע מהנשים שלו, כל אחת מהם היה לה כבר קוראן אחר. בחייו. תכפילו 1400 שנה מאז ותבינו בעצמכם כמה מאות או אלפי גרסאות יש כבר לקוראן היום. היה אחד עלי שהוא חלק על מה שהיה עד עכשיו, ואז ככה נהיה שיעים וסונים שהורגים אחד את השני. השם עזר לנו שהם רבו ביניהם, אם לא היה להם הרבה זמן בשבילנו. גם ככה הם לא עושים אותנו לרגע. מזל שהם הורגים אחד את השני, תאר לך שלא. תאר לך שהם היו מאוחדים. אני אמרתי, אני בכלל מתפלא. כל מה שהם צריכים זה יום אחד של אחדות, וגמר עלינו. זהו, נגמר הסיפור שלנו. יום אחד של אחדות, הערבים כובשים את הארץ בדקה. לא צריכים אום, לא צריכים אובמה, לא צריכים כלום. כל מה שהם צריכים זה להגיד, רבותיי, יום אחד בוא נהיה באחדות. נו, ואז מה? נלך ברגל לירושלים. מכל המזרח התיכון, יאללה. המורים, סוסים, מכוניות, כולם באים לגבול, יורדים. איציק, פתח את השער. מה זה? מאה מיליון מוסלמים עומדים ככה. אין לך ברירה, אתה חייב להכניס אותם. מה אתה עושה? תתחיל לראות עליהם, להרוג להם מיליון איש? מה, מי? המדינה? אז כל אחד יעשה את זה בכל מדינה. אני אגיד לך מה יקרה. זה איציק יתקשר לאבי, הממקף. אבי יתקשר לשון, הממפה. שון יתקשר... למגד. לפהד.
הסגן אלוף פעד התקשר לסלים האלוף משנה, האלוף משנה התקשר לגבי הרמטכ"ל, גבי התקשר לאביגדור שר הפנים, אביגדור התקשר לביבי, ביבי התקשר לחוסיין, חוסיין אובמה, ואובמה יגיד, you have to let them in, it's a great day for humanity, זה יום גדול לאנושות, נפתוח מהר את השערים, סוף סוף הם באו לעשות איתכם שלום. אני מזהיר אתכם שלא תראו יריעה אחת אם אתם לא רוצים להסתבך איתנו. מישהו יוכל לעשות משהו? קודם כל תוך שנייה ישברו לך את השער, לא תוכל לעשות שום דבר. אם אלה באו 50-100 אתה עוד יכול לראות, יבואו לך 100 מיליון, אתה לא יכול לעשות שום דבר, מיליארד יבואו לך, יבואו לך מכל הגבולות, יכנסו לפה, ימלאו כאן את כל הארץ, ישבו לך באיילון על הרצפה. אהלן וסהלן, יאללה תעופו מפה, זה שלנו. מה אתה יכול לעשות? ייכנסו לבסיסים צבאיים, את כל הארץ ימלאו, כמו הצפרדעים במצרים, ראית? נכנסו אפילו לתוך התנורים. מה תעשה? נגמר הסיפור. נכון או לא? אין נגד זה תשובה, רבותיי, אין. זה רק מראה לך מה השם אמר, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. איך אמרו החמאס במלחמה האחרונה, אתם זוכרים? שאלו את אחד המפקדים שלהם, איך אתם יריתם 5,000 טילים ואחד לא פגעתם? מה נעם ההבול הזה? האלוהים שלהם שומר עליהם. שמעתם את זה או לא? ברעיון, פרסמו את זה בעיתונים אפילו. האלוהים שלהם אוהב אותם, שומר עליהם. אז למה אתה הורג אותם, טמבל? אם אלוהים אוהב אותם. אלה גרם של שכל. בן של השם, אתה רוצה להרוג אותו ואתה חושב שהוא יאהב אותך בזכות זה? נתקדם הלאה. הנה לך דוגמה איך נהיה אלפים של גרסאות. למשל, הנצרות, מעל 200,000 גרסאות לברית החדשה. 200,000, מכאן עד יפן. שים אותם אחד ליד השני ותלך עליהם. עד יפן וחזרה. כל ספר שונה מהשני. בואו אני אסביר לכם איך נוצרים גרסאות. נקסט. בואו נגיד עוד, תן לי עוד כמה לחיצות, יפה מאוד. זה מוחמד, הנה פה באמצע. מוחמד הביא קוראן. מצד ימין, מי הדוד שלו? נגיד נקרא לו עלי. עלי עכשיו מתחיל להעתיק. עלי מתחיל להעתיק עם נוצה לפני 1400 שנה את הקוראן שמוחמד הביא לו. אם יש לך בספר 100,000 אותיות, בתורה יש 304,805 אותיות. אפילו יש רק 100,000 אותיות בספר, 100,000. אפשר להעתיק 100,000 אותיות בלי לטעות אפילו באחת? אין מציאות כזאת. או שתדלג על אות, או שתרשום עוד פעמיים, או שהיות תהיה קצת ארוכה והיא תהיה וו, או שהוו תהפך לרש, או שחף תראה כמו נון, או שהי יהיה פתאום כמו חטא. מסכימים איתי או לא? לפחות כמה מאות טעויות יהיו. אבל בואו נלך על המינימום. רק טעות אחת, בסדר? טעות אחת, מתוך 100,000 אותיות. הנה, הוא יש לו טעות אחת. בא מוסטפה, גם כן עשה רק טעות אחת. כמה קוראנים כבר יש בעולם? שלוש. שלוש שונים. אם עוד אחת נמחקת מהתורה, מה הדין? אתה יכול לשים את זה במזוודה ולהעיף את זה ככה עם אלעל. מעיפים את זה עם הקופסאות. אין לו קדושה, נגמר הסיפור. אי אפשר לקרוא בו, אי אפשר לברך עליו. יוד, יוד, דלגו על יוד. המילה מבינים אותה גם בלי היוד. מבינים את המשמעות שלה. הורדת אות מהתורה, כל הקדושה עליך. פסול. הנה לך שלוש גרסאות. בא סעיד, העתיק גם טעות אחת.
יש כבר ארבע גרסאות שונות, וכן על זה הדרך. כל אחד טעות אחת, פתאום יהיה לך אלפי קוראנים שונים. תכפילו את זה במאות שנים, ועכשיו אתם מבינים למה יש כל כך הרבה אלפי גרסאות שונות. אז איך התהילים הוא נשאר אותו דבר, כל המזמורים? זה בדיוק ההוכחה, נקסט. תכף נגיע להוכחה. בתורה כתוב, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. אלוקים הזהיר את היהודים, כשאתם מעתיקים את התורה, זהירות לא להוסיף עוד, לא לגרוע עוד. מי שישנה את התורה שלי, מה יקרה? איזה עונש? מי שישנה את התורה, מה יקרה? עונש מוות. עונש מוות. לכן רעדו, פחדו, כל דבר בדקו 10 פעמים. עוד פעם ועוד פעם. כל 7 שנים יש מצוות הקהל. נאספו היהודים בקבוצות, המלך והשרים והשופטים והדיינים היו קוראים לכל אחד לקבוצה שלו, קוראים בתורה, ואם אחד מהאנשים יש לו מילה שונה או עוד שונה או משהו כזה, מיד היה אומר, אצלי כתוב באלף, יש כאן עוד מישהו שכתוב באלף? לא, תתקן, טעית. ככה היו כל הזמן בודקים את התורה, שלא ייפלו טעויות. עכשיו תראו, תמשיך הלאה, התורה שלנו, כל מקום בעולם שתלך, טיפול עכשיו בפולין, טיפול ברוסיה, טיפול בעיראק, טיפול בפרס, תלך לסוריה, תלך לכל מקום בעולם, אותה תורה, בראשית ברא אלוקים, מההתחלה עד הסוף אותה תורה. שאל המלומד, איך זה יכול להיות? תהילים זה 3,000 שנה, התורה זה 3,300. הנה לך תהילים, אותו תהילים בכל תפוצות ישראל, לא לשכוח, זה נכתב לפני 3,000 שנה בנוצה, בכתב יד. לא היה הדפסה, היום זה קל, יש הדפסה, אז מדפיסים. היו מעתיקים את זה אות באות, תהילים זה ספר ארוך, 150 פרקים, זה לא צחוק. כולם העתיקו את התהילים באירופה, בארצות ערב, בתקופה של 2,500 שנה. ולא נפלה טעות אחת. נשארה לנו גרסה אחת. קשה לנשום פה כבר מרוב חום, אם אפשר לפתוח. ברגע שאני רואה שכבר הקהל נחנק מחום, סימן ש... שמעתם? אותה תורה, אותו תהילים, בכל העולם. קוראן, רק 1,400 שנה, אלפים של קוראנים. נצרות, 2,000 שנה, 200,000 גרסאות. גם אם אחד מהם באמת ניתן על ידי בורא עולם, למי שרוצה לטעון, הוא כבר עבד, אין אותו. עבד מן העולם. אני אמרתי לכומר, תאר לך שעכשיו אני יש לי יעלום, 100 קראט. 100 מיליון דולר יעלום. משהו מיוחד, אבן נדירה. כולכם ידעתם היום שאני בא ואני מציג את היעלום בפניכם. כל אחד מכם הכין, כל אחד מכם הכין, כל אחד מכם הכין. עזוב את המסך, רק, זה לא הולך, זה משנה את המצלמה. כל אחד מכם הכין יעלום, בדיוק העתק מושלם של היעלום שלי. אתם יודעים, הרוסים הם אלופים, יש להם יעלומים מזויפים, שאפילו מלטשי יעלומים מקצועיים, קשה להם להגיד אם זה אמיתי או לא, עד כדי כך. כן, אבא שלי המלטש יעלומים, הוא אמר, יש זיופים שקשה אפילו למקצוען לדעת. מאוד מאוד קשה. אז עכשיו זרקתם עליי, איך שאני הצגתי את היעלום שלי, כולכם קמתם, זרקתם עליי 100 יעלומים. אני ככה נבהלתי, נפל לי היעלום, עכשיו יש כאן 100 על הרצפה. איזה מהם שלי? כולם העתק מושלם. איזה מהם עכשיו ניקח? מישהו מכם היה שם כסף על אחד מהם? כל אחד שתרים זה 1/100 סיכוי שהוא אמיתי. אתה מוכן לשלם 100 מיליון דולר על 1/100 סיכוי? אין כזה דבר, נכון? אז גם אם היה יעלום אמיתי, הוא עבד מן העולם. גם אם היה קוראן אמיתי, הוא עבד מן העולם.
גם אם הייתה ברית חדשה אמיתית, היא עבדה מן העולם. כמובן שאף פעם לא היה, אבל לאלה שמאמינים שהיה, חייבים להודות שזה הלך, נגמר, אין יותר. אז מה אתה הולך אחרי ספר שהוא אחד מתוך 200 אלף גרסאות ושיבושים? הרי עוד אחת ירדה, אין לה ספר ערך יותר. גמרנו, אי אפשר לקרוא בו, אי אפשר לברך עליו. יש לך פה אלפים של טעויות, גרסאות, תאריכים, שמות שונים, טעים חסרים. איך אתה בכלל מבזבז את הזמן שלך על ספר כזה? נתקדם הלאה. הלאה, נקסט. עוד, בואו נראה. עוד אחד. הנה, בואו זה היחס של העולם. נוצרים, שליש עולם. 2 מיליארד פלוס. מוסלמים, 19%, עד מחר יהיה 20%. אינדוס, 13%. בודהיסטים, 5% בלבד. כמה זה 5%? כמה זה 5% מ7.5 מיליארד איש? כל אחוז זה 50 מיליון. כפול 7.5. כמה זה? 500 מיליון איש כמעט. זה בודהיסטים. יש פה בארץ כמה כאלה. אני בודהיסטית. מי ברא את העולם? העצים. מי מחיה את העולם? העצים. מה, אתה לא רואה שהם נותנים חמצן? העצים מחליטים מי יחיה, מי ימות, ומי ברא את העץ, והגרגין הזה שבתוך התפוז, שיש בפנים את כל ה-DNA של העץ, מי תכנן אותו? גם העצים? הם תכננו את עצמם? התינוק יצר את עצמו. מה אתה? מי יצר אותך, איציק? אני יצרתי את עצמי. מה, אין לך אבא ואמא? לא. אני, עוד לפני שנהייתי, אני החלטתי איך אני אהיה, ואני הצבתי את עצמי, ואני יצרתי את עצמי. מה אתם אומרים? מה אתם צוחקים? זה 3/4 עולם מדברים את השטויות האלה. בואו נתקדם הלאה. עוד הרב, כן. יש לך משהו נגד איציק ושנקי? אני פשוט לוקח את השם הכי נפוץ בארץ. בואו נראה מה אומר השם. ספר דברים פרק ד', פסוקים למד ב' ולמד ה', עד למד ה'. כי שאלנו לימים ראשונים אשר היו לפניך למן היום אשר ברא אלוקים אדם על הארץ מקצה השמיים ועד קצה השמיים אני אהיה כדבר הגדול הזה או אני שמע כמוהו השמע העם כל אלוקים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי או אני שא אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסוד באותות מופתים וכולי ככל אשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו תרגום בורא עולם שנתן לנו את התורה התחייב לנו בדבר כנגד כל הסיכויים מי הבין מה כתוב פה? לא כותב הספר התחייב אומר לנו לעם ישראל כותב הספר התחייב הטלפונים מקוונים לאן? כותב הספר התחייב האם לך תבדוק בהיסטוריה יהודי בכל דור ודור לך תבדוק בהיסטוריה האם שמעת על קבוצה של אנשים שטוענים שאני נתתי להם ספר או שדיברתי איתם קבוצה של אנשים, לא בודדים, קבוצה, 20, 50, 100, 1,000, מישהו פעם ראית בהיסטוריה שטוען שנתתי לו ספר? תראה לי. אני לא אתן לעולם לקבוצה של גויים לבוא ולשקר ולטעון שנתתי להם ספר או שהתגליתי אליהם. תמיד יבוא בן אדם אחד בלי עדים, זה כן. אין לי בעיה, כי כתוב על פי שני עדים יקום דבר, ואין לו עדים. מטומטם, מי שמאמין לו. אבל שניים ומעלה, אף פעם לא יבואו. שימו לב מה כתוב כאן, רבותיי. בואו נתרכז רגע. 80,000 פעם בא איזה נוכל והתחיל דת חדשה. יום אחד בא בודה לפני 2,400 שנה. רבותיי, I saw the light. ראיתי את האור. איזה אור היית בודה? אור רוחני נפלא, עטף אותי מכל הכיוונים, הרגשה רוחנית עילאית,
אני קורא לכם להצטרף אליי. נו, הנה לך היום 500 מיליון מאמינים בבודה, שראה את האור. רבי, is yoga is kosher? יוגה, מדיטציה, אנחנו עפים באוויר. שומעים? זה בודה. כמה עדים היו לבודה שהוא ראה את האור? אפס, אין עדים. הוא בא לבד וסיפר סיפור. בא מוחמד, אמר שהמלאך גבריאל נתן לו את הקוראן. כמה עדים לסיפור? זירו, כלום. באה מריה, מרים, מרי. מריה טוענת שאלוקים עיבר אותה בחלום. כמה עדים היו לחלום שלה? כלום. אין עדים לחלום. רואים רבותיי, הדתות הכי מפורסמות בעולם התחילו מסיפור של אדם ללא עדים. איך זה ייתכן ששני שליש מהעולם מוכנים למסור נפש עבור הדתות האלה שהתחילו מסיפור של אדם שהיה לו סיבה לשקר? למשל מריה, אם היא לא הייתה משקרת היו מוציאים אותה להורג. בזמנם אישה נשואה שבגדה בבעלה הייתה מקבלת עונש מוות, לא תוכנית בטלוויזיה. פעם זה היה עונש מוות. עד היום יש מדינות כמו איראן, ערב הסעודית וכאלה שמוצאים להורג אישה שזנתה, כמו שכתוב בתורה לעשות. לפעמים זה קצת מצחיק שהרוצחים האלו מקיימים את התורה יותר מאיתנו. מצחיק, עצוב, לא יודע איך לקרוא לזה, כן? מה רואים מכאן? סיפור של אדם אחד, מיליונים הלכו אחריו, אחר כך מיליארדים, ואנחנו, מה ההבדל בינינו לבינם? שימו לב טוב עכשיו לדוסיח בין משה רבנו לבורא עולם. השם אומר למשה, לך למצרים, הגאולה מתחילה. תגיד להם שאני עומד לגאול אותם. 210 שנים היו במצרים, 86 שנה היו עבדים, עבדו עבודת פרך, הורגים להם ילדים יום יום. אומר למשה לך, תראו מה משה אומר, ויען משה ויאמר, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך השם. משה לא רוצה ללכת. אומר להשם, מה אתה עושה מני צחוק? עכשיו אני אבוא למצרים, רבותיי, יהודים יקרים, איך אומר שמאי, יהודים יקרים, באתי אליכם היום בשם השם, אני עומד להוציא את כולכם מהגטאות של מצרים, מהגטאות של מצרים. אומר, באתי להוציא אתכם. מה אומרים לו? אוף, אוף לנו מהעיניים, עזוב אותנו מהדמיונות שלך עכשיו, איזה אלוקים דיבר איתך, מי שיאמין לו? אם עכשיו אחד היה מופיע באושוויץ, יהודים יקרים, אל תתייאשו, השם שלח אותי לגאול אתכם, באתי מירושלים. מה היו אומרים? אייכמן, קח אותו ראשון, שוגע כזה בא להתעלל בנו, נכון או לא? אבל יש כאן בעיה, איך משה מעיז להגיד להשם שהוא לא רוצה ללכת? הוא שלח אותו. לכאורה השם היה צריך להניש אותו. אברהם אמרתי לו, קח נא את ביתך יחידך אשר אהבת, לא, לא שאל מילה, לא צייץ. ואחרי שהבטחתי לו שביצחק יהיה לו זרע והכל, ועדיין לא צייץ. אני אומר לך, לך לגאול אותם, אתה מטיל בי ספק? לא ראינו שהשם כעס על משה. בואו נראה מה הלאה. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן, ועבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ורק אחרי זה ויגד משה. השם ענה למשה, אתה צודק, מה פתאום שיאמינו לך? מה, כל אחד שיבוא ויגיד שהוא נביא מאמינים לו? אני בא לדבר איתך בהופעה פומבית לעיני כולם. לא יהיה אחד בעם ישראל שלא ישמע שאני ואתה מדברים וישמעו אותנו. אני מדבר ואתה מדבר, ואחרי שישמעו שאני ואתה מדברים, רק אחרי זה יאמינו בך לעולם. מה רואים מכאן? שהשם אמר למשה, אתה צודק, מה פתאום שיאמינו לך? מה, כל אחד שבא וטוען שהייתה לו התגלות מאמינים לו ונשנה את כל החיים לפי הדמיונות שלו? מה פתאום? יש לך עדים? יש מישהו ששמע שדיברת עם השם, שנתנו לך את הספר? אין לי עדים. זה מילה שלי. מי המטומטם שיאמין לאחד כזה? אבל אם כולם שומעים וכולם רואים,
נגמר הוויכוח. מסכימים עד כאן? אם ככה, איך הנוצרים טוענים, מריה באה לה בחלום, ממה פתאום אלוהים ישנה ממה שהוא אמר פה? הרי הקדוש ברוך הוא אמר למשה, רק יאמינו בך אחרי שאני אבוא אליך בהופעה פומבית. והנה פה, הוא בא לה בחלום. קר לכם? השיר פתוח. לא, ראיתי כמה נשים ככה רועדות ויוצאות. לא, לא, מה שתגידו. בסדר, אין התנגדות. אוקיי. נמשוך עוד 10 דקות. שומעים רבותיי? תשמעו טוב. מוחמד בא ולא הביא עדים. מה היה בעיה למוחמד להביא איזה אחמד אחד ומוסטפה וסעיד, לתת לכל אחד מהם איזה ככה כבש, כבשה, מתנה? כולכם צריכים להגיד שראיתם שהמלאך נתן לי את הקוראן. זה מה שאתם צריכים להגיד, זהו. אני מביא אתכם כעדים, אני משלם לכם, משחד אתכם. למה מוחמד לא הביא איזה 5-6 בני דודים שיעידו? הרי זה היה חזק מאוד, אם היו באים 6 איש ואומרים שראו שהמלאך נותן לו את הקוראן, הוא לא היה צריך ללכת עם חרב ולרצוח אלפים. הם יכולים להרוס את התוכנית אחר כך. יפה מאוד, כי אחר כך יגידו, לא נבונה מוחמד, המצב קשה, אתה עשית מיליונים ואנחנו בזבל, עובדים פה בבנייה בישראל. שלח לנו קצת, איך אומרים, מהרווחים שלך לפני שנודיע לעולם את הבלוף שלך. היו סוחטים אותו. אסור שידעו אף אחד מהבלוף הזה, כי אחר כך מיד ישחטו אותו. ויאמר כי יהיה עמך וזה לך עוד, כי אנוכי שלחתיך והוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר. שומעים? אז מה אמר להם? אחרי שכולם יראו את מעמד הר סיני, כולם יאמינו בך ובתורה וכו'. הלאה. בואו נראה עכשיו מה השם מבקש מעם ישראל. האם יש מצווה להאמין בהשם או מצווה לדעת ב-100%? מה אתם אומרים? לדעת ב-100%. כל הפסוקים, וידעתם, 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 למען דעת, אותי בני ובניכם לדעת, לדעת, וידעת היום. כל הציוויים של השם זה לדעת שהוא קיים. חוץ מ... יש מקום אחד שכתוב להאמין. יפה, תכף נראה אותו. יש מקום אחד שכתוב גם על אמונה. זה בנביא ישעיה, למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני הוא לפניי לא נוצר אל ואחריי לא יהיה. למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני הוא. למען תדעו, קודם כל ידיעה, נכון? אחר כך תאמינו, ויום אחד אולי גם תבינו. מה הסדר? קודם כל חייבים לדעת ב-100% שהשם מנהל את העולם. איך? הרי בחמשת החושים אי אפשר להוכיח. גלי רדיו אפשר להוכיח בחמשת החושים? אז למה אתם עולים על מטוסים? המטוס איך מוצא את היעד? כל גלי רדאר, גלי רדיו. אי אפשר להוכיח אותם בחמשת החושים, אבל כולם מבינים שהם קיימים. אם אתה מדליק רדיו כאן, עכשיו אתה שומע איזה תחנה מקצה הארץ, לא יודע, מהצפון, אתה שומע אותה פה בנתניה, איך מגיע הכל משם לפה? מי שיושב באולפן בקריית שמונה ושומעים אותו בנתניה עכשיו, איך זה קורה? היום אפשר להוכיח מדעית שגלי קול קיימים, כי יש מכשירים שמראים לך אותם, גלים קצרים, גלים ארוכים, יש מכשיר שמראה אותם, אבל בלי המכשיר הזה אי אפשר להוכיח בחמשת החושים שהם קיימים. יפה מאוד, הלאה נתקדם. בואו נראה, עוד תדלק, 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 עוד, עוד, עוד. בואו נראה כמה הוכחות איך אפשר לדעת שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. בואו נראה. תעבור הלאה. עוד. שימו לב. את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. התורה אומרת ליהודי, כל דבר שתפסת בים, אם מצאת בגוף שלו קסקסים וסנפירים, כשר. אין סנפירים וקסקסים, או יש אחד מהם, לא כשר. אומרת התורה שבעל פה, שניתנה ביחד עם התורה שבכתב, אי אפשר להבין מצווה אחת מתורה שבכתב ללא תורה שבעל פה.
כלום. אי אפשר לדעת איך כותבים את התורה, אי אפשר לדעת איפה יש פסיק, איפה יש נקודה, איזה מילים הם מילה אחת או שניים, למשל פוטיפר או כתוב פוטיפרה, זה מילה אחת או שני מילים, בלי תורה שבעל פה לא תדע, איך תדע? איך שמים רווחים, פרשה פתוחה, פרשה סתומה, צורת האותיות, כל הדברים האלה, הכל ניתן למשה בעל פה. יש כמה מקומות בתורה שכתוב, כתוב בתורה, עשה כאשר הרהתיך בהר. תעשה כמו שהראיתי לך. איך הראיתי לו? לא כתוב. אבל השם אמר למשה, תעשה, אני נתתי לך הוראות בעל פה, לא הכל בכתב. תעשה כמו שהראיתי לך. איפה זה כתוב? בפרשת תצווה. פסוק? פסוק. כאשר הראיתיך בהר, מדבר במלאכת המשכן. שומעים? תסתכלו טוב. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. חז"ל שהעבירו את התורה מאב לבן, מרב לתלמיד, אומרים דבר מדהים, שבע מילים שאך ורק בורא עולם יכול היה לכתוב. בן אדם לעולם לא יכול היה לכתוב את זה, לעולם. שימו לב טוב. כל יצור בים, 72% מהעולם זה מים. עומק שהגיעו 12 קילומטר. 12 קילומטר עומק, יש לחץ עצום בתחתית האוקיינוס, קשה להגיע. אבל זה המון 12 קילומטר. יש מעל 40 אלף סוגי דגים. יש מיליונים של יצורים בים, ומכל מכל סוג יש מיליארדים. 72% מהעולם זה מים. אומר לך בורא עולם, כל יצור שראית בגוף שלו קסקסים, גירדת והם נופלים, נפלו הקסקסים, מובטח שבגוף הזה יש סנפירים. לא יהיה גוף עם זנב, עם קסקסים. למשל, אם אתה מוציא נחש מהים עכשיו וגירדת לו את האור ונפלו לו קסקסים כמו הדגים, קסקסים שקופים כאלה עגולים שהם נופלים מהגוף של הנחש, באותה שנייה כל היהדות נגמרה, הכל הלך. כל זה היה סתם, קריאת שמע, תפילין, שבת, הכל היה סתם. למה? התגלתה הטעות הראשונה בתורה. איזה תורה? שבעל פה. הנה טעות. התורה מבטיחה, כל יצור שיש לו קסקסים, מובטח שיהיו לו בגוף סנפירים. עכשיו אני רוצה רק לחדד לכם קצת את ההוכחה פה, שתבינו. בזמן שהתורה נכתבה, חצי מהיצורים שיש בים לא היו קיימים בכלל. כל הזמן יש ערבוביה, אכלאות. דג מסוג אחד מזדווג עם דג מסוג שני ויוצרים זן שלישי. עכשיו אם יש דג שאין לו קסקסים ואין לו סנפירים, נגיד שהוא ארוך עם זנב, ויש אחד כוכב והם מזדווגים, פתאום הכוכב יכול לצאת עם זנב, מובן, כן? יש ערבוביה של שני זנים. אז אם יש דג עם קסקסים ומזדווג עם דג בלי קסקסים, שהולך נגיד עם זנב למשל, עם גוף חלק, אז עכשיו יש מציאות שפתאום ייווצר דג שיש בו קסקסים עם זנב, בלי סנפירים. זה יכול לקרות. אין אדם שיכול היה להתחייב על כזה דבר שזה לעולם לא יקרה. ושלושת אלפים שלוש מאות שנה בכל העולם, 72% מהעולם, מיליארדים של של דגים וכל מיני יצורים זזים במים, ועד לרגע זה מעולם לא נמצא יצור אחד שיש בו קסקסים ואין בו סנפירים. מעולם. מי? יש כאלה שיש להם סנפיר ואין להם קסקסים? כן. ודאי. זה קריש, דולפין. נחש. קריש, דולפין. הנה, המשנה ממשיכה, הנה, ויש שיש לו סנפיר ואין לו קסקסת. זה כל החזה, אני ואת יכולים לדעת. רואים דולפין, יש לו סנפירים, גוף חלק. קריש, גוף חלק. כל דג עם גוף חלק, שיש לו סנפירים, זה לא צריך להיות אלוקים בשביל לדעת שזה קיים. זה אנחנו רואים בעיניים. כבוד הרב, מה אתה אומר לדוגמה? זה בא, יש לי חברים, סבבה? נגיד, חבר, אתה עוד פעם סבבה? נו. אני והוא כבר מכירים מאתמול בלילה. היה לנו לילה אתמול בלתי נשכח ברמת גן. ארבע שעות. מה? לא, אתמול היינו, אני כבר בארץ כמעט חודש.
שלושה שבועות. וההרצאה האחרונה במסע הייתה אתמול ברמת גן, ואולי גם הייתה הכי טובה גם. אז הוא נתן לי איזה 4-5 סבבות אתמול. אבל הוא לא הגיע לשבע, הנה השישי. חבוד, נו. יש לי ברירה. קיצר, אז נגיד יש לי חבר אתאיסט, והוא בא, אומר לי, לך תדע, אולי יש זנים של דגים שלא גילו עדיין במעמקי הים, שם ב-14 קילומטר, מתחת לזה. איך אתה יודע? הוא לא מאמין בתורה. תגיד לחבר שלך הגאון, שאחרי 3,300 שנה ומאות מיליארדים של אנשים שעברו פה, אם לא נמצא הדג הזה, כנראה שאין אותו. כן? אתה מסכים ש-3,300 שנה זה מספיק זמן כדי לבדוק אם זה קיים או לא? חוץ מזה. איזה אדם ייקח כזה סיכון? נגיד שאלה שטוענים שאדם כתב את התורה, אדם בשר ודם. איזה אדם ייקח כזה סיכון לכתוב בספר, קודם כל אם תמצא טעות אחת בספר שלי הכל הלך, כי זה לא מאלוקים. והוא אומר לך לעולם לא יימצא כזה דג. קודם כל, בשביל לכתוב כזה דבר, אתה צריך להביט בכל האוקיינוסים, בכל הנהרות, בכל הנחלים, לראות את כל היצורים ולקבוע אין כזה דבר. איך אפשר? זה רק בעולם יכול לדעת. ולא רק זה, גם לראות את כל העתיד, כי אולי יום אחד יהיה. אז אתה צריך החלאות, מדענים מרכיבים בכל מיני כל מיני מוזיאונים, מערבבים בין כל מיני סוגים במיאמי, באילת, עושים כל מיני ניסויים. אבל מבחינתו הוא לא מאמין בזה. לא מאמין במה? אתה יודע מה, אני יש לי בשבילך אתגר משהו מדהים, אני מוכן לעשות לך התערבות. כל אתאיסט שתמצא לי, אם, שמע טוב, אני מביא אותו למכונת אמת. שמעתי. תקשיב טוב. לא, אתה שמעת, הם לא שמעו. כל אחד שיגיד, שישאלו אותו שלוש שאלות במכונת אמת, אתה מאמין שיש לעולם בורא? הוא יגיד לו, המכונה תישבר. הוא יגיד לו, אתה מאמין שהתורה מאלוקים? הוא יגיד לו, המכונה תישבר. אין אתאיסט אחד בעולם, הכל בבלט ובלבולי מוח. אין כזה דבר, זה הכל סתם סיפורי סבתא. אתה מכיר מישהו שיכול להכחיש למצלמה הזאת יש בורא? זה גם כן אתאיסט. אני מאמין שאין למצלמה הזאת בורא. אתאיסט. אתאיסט. אין יצרן למצלמה. זה לא, זה שוטה. בכל דבר בעולם החבר הזה שלך מודה שיש לו יצרן. רק לעולם הזה, משום מה הוא מכחיש. אז חכה, אני אגיד לך משהו. אם החבר שלך יוכיח במכונת אמת שהוא באמת לא מאמין שלעולם הזה יש בורא, שישאלו אותו את השאלה הזאת, הוא יגיד לא מאמין, והמכונה תראה שהוא דובר אמת, $100 מתנה אתה מקבל. פתוח. על כל אחד שתביא לי. לא תמצא אחד שיעבור את הבדיקה. אני גם לא אמצא אותך כבאמריקה. איך אפשר לעשות החלאה כאילו עם דג? הרי הדג הוא מושלם שיש לו גם סדפירי וגם קסקסת. הוא מושלם. לא יכול לעשות החלאה עם דבר שיש... למה? שני דגים, לאחד יש קסקסים, לשני אין. כן, ולשני יש... אחד יש לו זנב, לשני אין. יש כל מיני סוגים, אתה יודע כמה סוגים? אתה ראית פעם, היית במוזיאון ימי, ראית כמה סוגי דגים יש? מספיק שאחד עם קסקסים ואחד עם סנפירים, או אחד עם זנב או אחד בלי זנב, והם מתערבבים ביניהם, פתאום יצא אחד עם קסקסים וזנב. מה קשה, מה? הרי יוצאים כל הזמן כל מיני... אני מדבר על הקטע של העתיד, על הקטע של העתיד, על הקטע שזה קיים, בסדר, באותו רגע עובד... על העתיד, על העתיד, על ההחלאות, על ההחלאות אני מדבר. כי הדגים הראשוניים, אתה לא יכול ליצור איתם את הדבר הזה שיש לו רק קסקסים. למה? לקחו סוס וחמור, יצרו פרד. סוס וחמור, יצרו פרד. אריה וטייגר יצרו... נכון, נכון. איך קוראים לזה? לא. לייגר. חזק. לייגר. אם יש לך סנפיר וקסקסת בדג אחד, הראשונים, כן. אז אתה רוצה לקחת דג אחד שיש לו רק סנפירים, דג אחד שיש לו גוף חלש עם זנב, עם זנב, אתה לוקח אותו ולוקח משהו שיש לו גם סנפירים וגם קסקסת, יפה. אתה לא יכול להדביק לו רק את הקסקסת. לא, לא, תקשיב לי. כי יש לו גם סנפירים. לא, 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 אתה לא מבין, תקשיב טוב. עכשיו אתה לוקח דג רגיל, דג כשר, קסקסים וסנפירים. כן. מערבב אותו עם דג, עם גוף חלק וזנב. לא קשר. כן. לוקח במעבדה, מדען במיאמי, לוקח ומסתמס, כמו שעושים היום, לוקחים ביצית, זרע, הפריה, עושים ביניהם אכלה. עכשיו, מה מבטיח לך
שלא יצא חצי מזה וחצי מזה. מה זה חצי מזה? גוף עם זנב והקסקסים מעצמה השני נדבקו בו. כי זה לא אפשרי, כי הקדוש ברוך הוא רצה באותו רגע שזה לא אפשרי, הוא יצא. לא, אבל איך, מי יכולה להתחייב על זה? הקדוש ברוך הוא, פה אתה רואה הוכחה שהשם הבטיח שדבר כזה לעולם לא יהיה. עכשיו, לאלה שטוענים שאת התורה כתב בן אדם, תסבירו לי בבקשה, איזה אדם יכול לדעת כזה דבר? איזה אדם מכיר את כל העתיד? איזה אדם מכיר את כל העולם? איזה אדם יכול לזכור מיליארדים של יצורים במוח? איזה אדם, שימו לב, יכול למנוע מדבר כזה לקרות? והכי הכי חשוב, איזה אדם, מה יוצא לו מזה לכתוב את זה בספר? למה לקחת סיכון? בקוראן יש נבואות? המוסלמים אומרים הנביא מוחמד. כל נבואה שתמצאו בקוראן תקבלו ממני $100, כל אחד. אין נבואה אחת בקוראן. לא, מה שהעתיקו מהנביאים שלנו, זה כל אחד, אני יכול להעתיק, זה לא עושה אותי נביא, כן? משהו חדש. אני מדבר משהו חדש. חזון עצמות האירוע שלנו. אני שואל על משהו חדש בקוראן, שהם אמרו שיהיה בעתיד וקרה. תמצאו אחד. רק כבוד הרב, אתה אמרת שאם אתה רוצה שאני אגיד לך אנשים, זה אומר שאתה צריך להביא את המספר טלפון הפרטי שלך. אל תתחכם עכשיו, נו מה? טוב, ששש, הלאה, נקסט. יש לי איזושהי שאלה. כן? דלג. שהיא קצת מורכבת וקשה, ואני נשאלתי על ידי אתאיסט שלא היה לי תשובה. יפה. ואני עוקב אחריך כבר הרבה זמן, וכל מה שאתה אומר, אותי שכנעת, בוא נאמר ככה. השאלה היא כזאת, אנחנו חלק אלוה ממעל. כן. זאת אומרת, אנחנו חלק מהשלם ששייך לקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם קיים עונש וקיים שכר, השאלה שהוא שואל, הוא אומר, אם אנחנו חלק ממנו, איך יכול להיות שהוא ירצה להזיק לעצמו ולתת עונש למשהו שהוא חלק ממנו ולהחיב לו? קודם כל זה, איך, אתה מכיר את השאלות האלה, האם אלוקים יכול לבנות, לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה? כן. שמעת את השאלה הזאת או לא? זו שאלה, זה נקרא באנגלית catch 22, נו מה? למשל עם הפרדסים. כן, כן, חכה נגיע לזה. זה נקרא באנגלית catch 22, מה זה catch 22? מה שלא תגיד אתה אוכל אותה, אם תגיד השם לא יכול לברוא כזו אבן שהוא לא יכול להרים אותה, כי כל אבן הוא יכול להרים. אז יגיד לך אתאיסט, אתה רואה? אבן כזאת השם לא יכול לברוא, אז הוא לא כל יכול. ואם תגיד, בטח שהשם יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה. אז יגידו לך, אתה רואה? השם הוא לא כל יכול, הוא לא יכול להרים אפילו אבן. מה התשובה לשאלה הזאת? אני גם נתתי לו. מה התשובה? אני אמרתי לו, יש לי ילדים הרי. נו. כשאתה כועס על הילדים שלך, נו. כשהם עושים משהו שהוא לא בסדר, הרי הם גם חלש ממך. נכון. אתה... הזרע שלך יצר אותם. יפה. אז הוא אומר לי, לא, הילדים הם גם לא שלך, הם של הקדוש ברוך הוא, איך אמרת? אז אתה רואה שהוא לא אתאיסט? אתה רואה שהם כולם נוכלים? אחד אחד, גם אמנון לוי אמר לי אני אתאיסט. ובאמצע הרעיון אמרתי לו, עכשיו זיהיתי אצלך נקודת שבירה. ראיתם את הרעיון המלא או לא? העיניים שלו כמעט יצאו, היה איזה רגע שפתאום ראיתי שהנשימה שלו נחנקת. אמרתי לו, עכשיו זיהיתי, אני יודע טוב שפת גוף, אמרתי לו, עכשיו זיהיתי בך נקודת שבירה. מה הוא ענה? אמר, נכון. תקראו את הרעיון המלא. אחרי יומיים הוא קרא תהילים בקבר של הצדיק מיבניאל. אמנון לוי עם כיפה לבנה עם תהילים ביד. אבל זה רק עבד ליומיים. מי שלא נכנס לישיבה הכל נופל אחרי זה. אני אענה לו על השאלה. מה אתה יכול לשאול לראות את הרעיון הזה? ביוטיוב, תכניס הרב מזרחי ואמנון לוי, הרעיון המלא. ואז תראה איזה סילוף הוא עושה ב... ואז תראה איך הוא חתך 99% מהרעיון, הדביק קטעים, כמו שכולם רגילים היום לעשות, מדביקים, חותכים, מורידים שתי מילים, מוסיפים מילה, מסלפים הכל. היום דרך אגב, היום יש תוכנות שיכולות לזייף את הקול שלך. עכשיו אני יכול לקחת, נגיד, לעשות כאילו נאום של אובמה, ואני מחליט מה הוא יגיד.
וכל מי ששומע את זה משוכנע מיליון אחוז שזה הוא דיבר. I love Israel. I want to move the embassy to Jerusalem. Don't believe what they say. הכל אני יכול לשנות. יכול להיות. ועוד הרב, השאלה הזאת אבל היא באמת מעניינת. לאט לאט אתה מתחיל להשתכנע, אני רואה. טוב, כן. רגע, רגע, אני תכף יענה לך. מה? כן, כן, אני תכף יגיע לשאלות של האמונה. קודם כל, שאומרים השם, אנחנו זה חלק אלוה מהשם, זה לא אומר שכולנו זה חלק אלוה מהשם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם והוא ברא את הנשמה. הנשמה היא בריאה. היא דבר שנברא, השם ברא את הנשמה. רק מה, כדי שהנשמה אף פעם לא תמות, הוא שם בה ניצוץ אלוקי, חלק אלוה ממעל שמחיה אותה, זהו. והניצוץ הזה, אחרי שהשם הפריד אותו ממנו, גמרנו, זהו זה. לא שייך אליו. זה כמו, זה כמו, אתה רואה את הבלוטות הזה? הוא מתחבר לבלוטות ההוא שם, והם שדרים אחד עם השני. אבל זה, זה לא זה, וזה, זה לא זה, זהו. הבנת? זאת אומרת, לנשמה יש קשר עם השם. אבל הנשמה ניתנה בתוך הגוף, ניתן בניצוץ, חלק אחד מהנשמה שמחיה אותה שהיא לא תמות. אבל הבריאה של האדם זה בריאה בפני עצמה, ולכן יש לה שכר ועונש. כשהאדם נפטר, החלק הזה נפרד ממנו, הוא לא נענש. זה החלק שנשאר בקבר, לכן הולכים לקברות צדיקים ומתפללים, החלק הזה נשאר שם עד תחיית המתים, אז הוא יחזור. אבל הנשמה שעולה לשמיים לקבל עונש או לקבל שכר, היא מתנתקת מהחלק הזה. ברגע שאדם נפטר, החלק הזה זהו, מתנתק, אין לו שום עניין יותר. הבנת? אבל אלה דברים של קבלה. זה לא הנשמה עצמה, זה חלק מהנשמה. ניצוץ, זה נקרא חלק, החלק אלוה ממעל זה ניצוץ. כתוב בחז"ל, מן דנפח מדלי כנפח. מה שמע? זה שנפח, הוא נפח מתוך עצמו. כאילו הכניס שמה חלק אלוה ממעל, כדי שהנשמה הזאת לא תהיה בת מוות. עד כאן יש עוד שאלות? כן, בבקשה אתה. כן. כן. חבר'ה, נשתדל לא לדבר, זה קשה, המון אנשים ורעש. נו, נו. רציתי שנגיד בן אדם היה צדיק, כן. יש לו גן עדן, ועלה לגן עדן, אבל יש לו בן, יש לו נגיד אמא או בן רשעים שתגן עליו. נגיד אמא צדיקה, ויש לו בן שהוא רשע. כן. אז היא בגן עדן, כן. הבן שלו מגן. נכון. אז איזה עונש יהיה להם, הבן שלו סובל. איזה עונש לך? איזה עושר יש לה בגן עדן, אם יודעת שהבן שלה נשרף עכשיו, איזה עושר זה? או, אז אני אגיד לך מה העניין, תראה, היום ברבן, כשהנשמה היא בתוך גוף, אז יש מאוד משמעות גדולה לקשר בינינו לבין הקרובים שלנו. בין אדם לאשתו, בין אדם לילדיו, בין בעל לאישה, בין להורים. הקשר הזה הוא מאוד חשוב. אם נפטר למישהו אבא או אמא, הוא מאוד עצוב. למה הוא עצוב באמת? למה בן אדם עצוב שנפטר לו מישהו שהוא אוהב אותו? אכפת לו מהמישהו או אכפת לו מעצמו? כואב לו מעצמו, נראה לי. רק מעצמו. אני אגיד לך למה. דוגמה, הבן של הרב עובדיה, ביום שהוא נפטר, הוא מאוד בכה, נכון? מה אתה בוכה, אבא שלך במדרגה הכי גבוהה בגן עדן עכשיו? הפך פה את כל העולם בתורה שלו. אז כולם יודעים שהוא הולך למקום נפלא, אז מה, למה בוכים עליו? צריכים לעשות מסיבה, להגיד לו, אשריך, סוף סוף אתה זוכה ללכת איפה שכל הצדיקים. למה כולם בוכים? על מצבנו. הבנת? אוקיי, אישה ששולחת את הילד שלה לישיבה, הוא עולה על המטוס באמריקה ומגיע לירושלים. איך היא בוכה בשדה? איציק, אל תשכח לשלוח מכתבים. למה היא בוכה? הבן שלה הולך לישיבה הכי טובה בעולם, מה יש לבכות? השאלה יהיה בלעדיו, הבנת? אוקיי, עכשיו בעולם העליון אין משמעות כל כך חשובה לקשר בין האנשים. נכון, נכון שאדם נפטר, באים כל הקרובים שנפטרו כבר לקבל את פניו אם הוא צדיק, אבל הקשר בין הנשמות הוא לא משמעותי כמו פה. מה הולך פה? אתם חבר'ה, מטיילים, זה מול המצלמה, מה? אז למה יש את הזיכוי של הנפטר? אנחנו משדרים בשידור ישיר לכל העולם. 100,000 ראו את הטרנינג האדידה שלך, של צ'לסי.
עכשיו נעשה מחירה פומבית, אתה מוכר אותו? טוב, מה השאלה? אז למה יש את הסיכוי של הנפטר בחדיש ובתקופה של... לא, סיכוי של הנפטר, שמלמד אותנו קודם כל לא להיות כפויי טובה, לעזור למסכנים שצריכים עזרה, ואלה שנפטרים, עכשיו הם צריכים שיגידו עליהם קדישים, משניות, זה עוזר לנשמה. אז זה לא אומר שעכשיו זה מעמיד על איזה עכשיו קשר מוכרח או משהו. יש לי שאלה. כן. יכול שאמרו נגיד, שבן אדם יתעתק מהקוף, נכון? כן. נו? כאילו אתה נותן לי בהתחלה אגב, כאילו... שאדם מתנתק מהגוף? נכון, אמרת, הגוף שלו נשאר בפרוק. כן, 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 נו. מה השאלה? מראש, אז כאילו, כמו חכמים, נגיד, עדיף, עדיף שלא יהיה מגיע, מה שמגיע. כי אתה כמו שאני נותן את הדבר שאני משתמש, כמו שאני נותן לי בגדים, פתאום אתה לוקח אותם, תמשיך אותי ככה, בלי כלום. מה הבעיה? כמה פעמים נתת לבן שלך אופניים, והוא עצבן אותך ולקחת אותם. מה הבעיה בזה? לא הבנתי. לטובתו, לחנך אותו, מה? כן, בבקשה. ששש, רגע, את אחריו, כן? רציתי לשאול, היא שואלת את השאלה הכי מפורסמת שהילדים שואלים. אבא, מי עשה את אלוקים? תכף אני אענה לך, תכף, אבל לפני זה ניקח שאלה קצת יותר קלה, כן? תכף אני אענה לך, שנייה. לא בטוח. מה? שאלה על אמונה, אבל... הכותרת של השאלה יש לי שתי בעיות. אחד, אף אחד לא ערב ליהודי הצדיק הזה שעושה את כל המצוות, שבאמת חייו, לפחות בעולם הזה, יהיו טובים והוא יהיה מוגן מכל סכנה, כי הוא עובד את הבורא. נכון. נו. אין הבטחה. כן. עכשיו, מצד שני, יש לך את היהודי שמקייף וחי את חייו. כן. ופה נכנס עוד סיפור. דוגמה, ניחתה עליו מכה של איזושהי מחלה והוא חילוני. כן. אתה תבוא ואתה תרצה להגיד לו, תשמע, כי יש גם מצות שאמרת, הקדוש ברוך הוא נותן לך מכה, אולי תעצור, תחשוב, אני צריך לעשות משהו, אני צריך... להעיר אותך. הוא לא מתעורר. עכשיו, אם אתה תבוא לך בתור אדם דתי ותגיד לו, תשמע, תתעורר, קיבלת פה מכה, אולי זו הזדמנות שלך? אתה לא יכול להבטיח לו שאם הוא לוקח עצמו תשובה מלאה לצורך העניין, הוא מחלים, ואני מדברת, יש לי חברה שמזוג חילוני, ובעלה יש לו את המחלה בראש, לא עלינו, בחור צעיר, בן 35. אתה לא יכול לבוא להגיד לו, תשמע, תיקח לעצמך תשובה, אי אפשר להבטיח כלום. אין הבטחות. גם הרבנים האלה שאומרים, אם תעשה ככה מובטח לך, אני מבטיח לך, אני גוזר, כל מיני סיפורי סבתא, כל בבלת. אי אפשר לדעת, אפשר להתפלל עליו, אפשר לייחל לו, אפשר לברך אותו, אבל להבטיח לו שכך וכך יהיה אם הוא יחזור בתשובה, אי אפשר, זה רק השם יכול להבטיח. אבל אני אסביר לך משהו, השאלה שלך היא נובעת, זה כמו אחד שנכנס לסרט של שעתיים והוא רק ראה 5 דקות ואז יש לו הרבה קושיות בגלל שהוא ראה רק 5 דקות מהסרט. 5 דקות. אז כל הסיבה שהוא שואל את השאלות זה בגלל שהוא לא ראה את כל השעתיים. עכשיו, שאת רואה למשל אנשים צדיקים סובלים או אנשים רשעים חוגגים, את שוכחת שזה חלק קצר ממסע ארוך. מה שאת רואה כרגע זה לא השתקפות של כל התמונה, למשל. שאת רואה צדיק עכשיו שסובל. נגיד אפילו אחד שהוא צדיק וקיבל גידול בראש. ונגיד יש לו חודש לחיות. הוא סובל והקרנות וקימו, מה שאת רוצה. אז מיד כולם שואלים, כזה צדיק ככה יגמור? ותראה את הרשע, הוא חוגג, הוא כבר בן 90 ושום דבר, עוד משחק טניס. אז מה הולך פה? אז קודם כל צריכים לדעת, לקבוע מי צדיק ורשע אין לאף אחד את היכולת מסיבה פשוטה מאוד. אנחנו רק מכירים את האדם בחיים האלה. ואפילו על החיים האלה לא מכירים אף אחד. כמה אנשים קיבלו את השוק של החיים שלהם שהמשטרה יום אחד פרסמו משהו על האבא שלהם. כמה, בנם שאבא שלו פדופיל, הוא ידע שאבא שלו פדופיל, כזה נחמד, בבית, אבא טוב, בעל טוב. יום אחד ה-FBI, 1,000,000 תמונות של ילדים, סוטה, אנס, מה לא? חרב עליו עולמו. אז הוא ידע שאבא שלו כזה? לא, הוא חשב שהוא הצדיק הכי גדול. יש דברים שאנשים לא יודעים. יש הרבה דברים שאנשים שנראים כלפי חוץ טובים עושים בסתר. זה רק השם יודע. זה א', ב', גם אם נצא מתוך הנחה
שהאדם הזה הוא באמת צדיק, באמת לא חטא ולא חוטא בסתר. הוא באמת, איך אומרים, שחר שמאי, צדיק גמור. בלי חוכמות ובלי ספקות. אז מה זה אומר? שבגלל שהבן אדם בגלגול הזה הוא צדיק גמור, הוא היה גם בגלגול שעבר צדיק גמור. מאיפה אתה יודע? אולי בגלגול שעבר הוא היה רוצח, אולי בגלגול שעבר הוא היה כופר, אולי הוא היה מחלל שבת, אולי הוא ביטל תורה כל החיים שלו. יש לי שאלה. רגע, סבלנות, אני עוד, יש לי עוד שתי שאלות על עוד. רגע, אבל יש לי עכשיו עוד שתיים מחכות, חכה. רגע. ממש, יש כן ולא, הרב. נו. אם אנחנו פה, זה סימן שלא תיקנו את עצמנו, נכון? בוודאי. כנראה היינו רשעים, לא היינו צדיקים. תקשיבו טוב, תנו לי לסיים. אמנם לא בהכל. אז עכשיו, כיוון שאנחנו לא יודעים את כל הגלגולים, וזה רק השם יודע, לכן כשרואים מישהו שבגלגול הזה הוא באמת צדיק, בהנחה ובאמת אנחנו מכירים אותו, אז יכול להיות מאוד שהמוות הזה שהוא מקבל עכשיו בייסורים, או הפסד כספי, או לא יודע מה שקרה לו, זה בדיוק סיום התיקון שלו. והוא נכנס ישר למדרגה שלו בגן עדן ונגמר הכל. אבל מצטיירת כמה שאדם ייקח על עצמו תשובה מלאה, ובאמת יקפיד על קלה כחמורה, ולא תהיה לו אף פעם תעודת ביטוח. לא, אבל כן, אז זה מה שאני הרגע הסברתי, את לא הבנת. לא הבנת אותי. אבל לא הבנת אותי. בסופו של דבר, כתוב אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות, שהשם משלם שכר טוב לצדיקים, ומעניש לרשעים. זה אחד מעמודי התווך של היהדות. והעונשים של השם הם לא סתם עונשים, אין פה איזה רולטה, יצא לו סרטן. סיבבו, זה יצא לו להפסיד כסף. סיבבו, זה יצא לו למות רווק. סיבבו, זה מת לו בן. זה לא עובד ככה. אלא הכל מידה כנגד מידה. במה שפגמת, בזה אתה נפגע. במה שפגעת באחרים, בזה יפגעו בך. זאת אומרת, העולם הוא גלגל חוזר. זה בפרקי אבות, הלל ראה גולגול לצף על המים, אומר, אתה רצחת מישהו ורצחו אותך, ואלה שרצחו אותך ירצחו אותם, ואישה שעשתה הפלה, יגלגלו אותה בתינוק, שגם לה יעשו הפלה, ויחתכו אותה לחתיכות. זה לא נגמר, אתה צודק. עד שעושים תשובה. ברגע שאדם עשה תשובה, הוא מפסיק את הרצף הזה של התגובות. הרי השם כל הזמן מגיב לפי הפעולות. טוב מגיב לטוב, רע מגיב לרע. אבל אם בן אדם עשה תשובה ותיקן את הכל, אין סיבה שיקבל רע. ואם הוא מקבל רע, סימן שיש עוד דברים פתוחים, שעוד הוא לא תיקן. כי אם הוא תיקן את הכל, הוא מת, נגמר. הולך לגן עדן, נגמר סיפור. אז עכשיו תשמעו טוב. להבטיח לבן אדם שבגלל שהוא חזר בתשובה פה, אז עכשיו הוא יחיות 50 שנה בעושר ובעושר, זה קודם כל טמטום, בגלל שאדרבה, מי אמר שזה טוב לו? אולי עכשיו טוב לו לקבל 10 שנים של איסורים על כל העבירות שלו? יש איזו סיבה שנעמדת בזמן שאני מדבר איתם? מה שעובר עליך? משבר גיל ה-40. החליט לקור עוד 2 מטר גובה, נעמד לנו פה. עכשיו תבינו מה אני עובר כבר חודש. בלעדיו לא הייתי פה, הוא הראשון שהביא אותי לארץ. בנגלה הראשונה ומאז ועד עכשיו. בקיצור, אז מי אמר לך שזה טוב שיהיה לך טוב? הרי על טוב שמקבלים פה זה בא על חשבון הטוב שיבוא אחר כך. כי אדם מבזבז את החסכונות שלו פה. אם אדם מקבל עושר מופלק פה, הצלחה בכל, זה לא סימן טוב. מה צריך את כל זה? זה מוריד לך מהזכויות. אפילו אם עשו לך נס והצילו אותך, אם נכנסת למקום של סכנה, ועשו לך נס בגלל שאתה צדיק, מנקים לך מהזכויות. כל דבר חיובי שקיבלת מתנה, זה בא לך מהתוכנית חיסכון. זה כמו אדם שיש לו תוכנית חיסכון עכשיו, מלאה בכסף, ומדי פעם הוא מתקשר לבנק, שלחו לי $10,000, $5,000, נותנים לו כל פעם כנסות, משהו, נותנים לו על החשבון, זה מוריד לו את החיסכון. אותו דבר ככה. אז מי אמר שזה טוב? עכשיו לגבי השאלה שהיא שאלה. יש שאלה, השאלה הזאת היא נובעת מחוסר הבנה מה זה השם ומה זה העולם. תכף אני אסביר כדי שיהיה מובן. כל דבר בעולם הזה הוא קשור בזמן. פירוש הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ,
מה פירוש הפסוק בראשית? המילה בראשית, הרמב"ן, לפני 750 שנה הוא כותב, בראשית, מה זה בראשית באנגלית? In the beginning, בהתחלה, נכון? מה זה in the beginning? זה קשור בזמן. ויש כלל. כלל בפיזיקה. זמן קיים אך ורק במקום שהחומר קיים. זה אלברט איינשטיין. לא נכון. 700 שנה לפניו, הרמב"ן כבר אמר את זה. לא שאיינשטיין היה טיפש. הוא היה מדען גדול. אבל זה לא חידוש שלו. זה כתוב מפורש ברמב"ן. רק ברמב"ן לא שמעו עליו באוניברסיטה פה בצפון תל אביב. לא כל כך מכירים מי זה הרמב"ן. גם לא בבאר שבע. איינשטיין הם מכירים. אבל הרמב"ן אמר מפורש, בראשית ברא אלוקים, בראשית בריאת הזמן. השעון התחיל. השם יצר חומר, באותה מיליונית השנייה שנוצר החומר הראשון של העולם, מיד הזמן התחיל לעבוד. 1, 2, 3, 4, עד היום, 5,777 שנה. ככה התחיל הזמן לעבוד. וכמובן הזמן נקבע, הכל לפי תנועות, כדור הארץ, גלקסיות, הכל, הכל מחושב. שכדור הארץ, סיבוב יומי, סיבוב שנתי וכו'. טוב. איך שנבראה כל הגלקסיה וכל הגלקסיות ותנועת הכוכבים, באותה אלפית השנייה התחיל הזמן. והי ערב והי בוקר 24 שעות. כל שעה 60 דקות, אז אנחנו יודעים את השעון. וזה לא מזייף אף פעם, לא לפה, לא לשם, אותו דבר, זה רץ כל שנה ושנה. עכשיו תשמעו טוב. לפי היום הראשון? בעולם שלנו, לפי השנייה הראשונה והלאה, בעולם שלנו אין פעולה אחת שאנחנו עושים שהיא לא קשורה בזמן. אין כזה דבר. קמת בבוקר, זמן. התחלת ללכת, זמן. חזק וברוך. התחלת ללכת, זמן. אתה מדבר, זמן. אתה נוסע, זמן. אתה יושב בשירותים, זמן. אתה אוכל, זמן. אתה חושב, זמן. אתה מתחתן, זמן. אתה מביא ילד לעולם, זמן. הכל זמן. האם יש פעולה אחת בחיי האדם שאפשר לנתק ממנה את הזמן? עבודת השם. מה? עבודת השם זה זמן. אתה קורא פרק תהילים, שתי דקות. אין פעולה אחת בחיי האדם מהרגע שהוא נברא שאפשר לנתק אותה מן הזמן. אין כזה דבר. עד השנייה שהוא נפטר. עכשיו תשמעו טוב, תכף אני עונה לך על השאלה, תשובה שלא יהיה לך שום ספק יותר אחרי זה. אבל לפני שאני נותן לך את המכה בפטיש, אני רוצה קודם לתת לך את ההקדמה הנכונה שתביני את התשובה. בעולם הרוחני אין זמן. יש הדמיה של זמן. כמו שיש בחיל האוויר סימולטור. טייס נכנס לתוך חדר, הוא פה, חדר בחיל האוויר, אני הייתי שם, ראיתי את זה בעצמי. זה מין קופסה כזאת, יש לה כאלה מנועים, מנופים, מרים, מוריד, מעלה, ככה קופסה זזה, הטייס יושב בפנים, רואה תמונות, כאילו שהוא טס, הוא מרגיש ג'י, משקל על היד, הוא שובר, אוזנייה, יורים עליו טילים, אתם צריכים לראות איך הטייסים יוצאים משם. הוא מחזיק ככה בקיר, בקושי הולך, כל הפנים שלו אדומות, הקווים של הקסדה, הוא מוציא את הקסדה, יש לו פסים, כאילו חתכו אותו בסכין. תן, תן סיגריה, אחי. תן לי רגע. והיה עכשיו בקרב אוויר, כאילו שהוא באמת טס. והכל היה הדמיה. הייתם פעם בגני התערוכה ברכבת הערים ב-180, בקיר הזה של 180 מעלות? הקיר הזה העגול? כולם עומדים על הרצפה, והם רואים בתלת ממד, כאילו הרכבת הערים עכשיו עולה, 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 עולה. אתה לא ברכבת הערים, אתה עומד על הרצפה. שום דבר, אין סכנה, אין כלום. עולה, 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 פתאום זה עומד ליפול עכשיו. כולם מתחילים לצרוח, אנשים זזים ככה, זזים ככה, צריכות. מה הם כותבים שם? מי שיש לו לב חלש לא להיכנס. במציאות, עכשיו בן אדם שעומד ומסתכל על קיר. למה? הוא צרח? הוא לא צורח. למה עכשיו הוא צורח? כי הוא נכנס להדמיה אמיתית, שהיא בדיוק כמו במציאות. זה אותו דבר כמו בחלום. המדענים אומרים, החלום הכי ארוך זה 9 שניות. זהו. עכשיו בן אדם הלך לישון, שעה 12 בלילה. 12 ושתי דקות מתעורר. בצריחות. איי, וואו, בוכה. אשתו, איציק, תתעורר. קם,
מה קרה? השתבח שמו, זה חלום. מה קרה? אל תשאלי, זה חלום היה לי. ספר, ספר. הוא מתחיל לדבר, ומדבר, ומדבר, שעה כבר הוא מספר על החלום. הוא אומר, הייתי במטוס, המטוס היה טס מניו יורק לישראל, פתאום נחיתת חירום בתוך הים, המטוס התפרק, אנשים נפלו למים, שלושה ימים הייתי בלב ים, קרישים מסביבי, קור כלבים, חתיכות קרח בלב ים, קפה לי הגוף, הייתי רעב, מכת שמש, אני עומד כל רגע לטבוע, החזקתי שם איזה חתיכת עץ, פתאום הגיעה איזו אונייה מרחוק, צעקתי בשארית כוחותיי, הם הרימו אותי, פתאום, איך אומרים, מהפח אל הפחד, התברר שזה מחבלים של החיזבאללה מאיראן בדרך ללבנון, והם שמרו שאני הוא ישראלי, ולקחו אותי ללבנון, והכניסו אותי שם בבונקר, וכל היום ביתות וכללות, ושישה חודשים הייתי שם, וחשמלו אותי, שאתה אומרת לו, תירגע רגע, אתה בסך הכל היית ישן שתי דקות. פה רק לבד, אתה לפי הסיפורים, היה לך שיחות עם האחמד הזה ששמר עליך חודשים. איך השיחות האלה נכנסו בתשע שניות? כל החלום היה תשע שניות. הוא עכשיו סיפר סיפור של שישה חודשים, 24 שעות ביממה. איך כל זה נכנס בתשע שניות? שישה חודשים מלאים, מתאימים בתוך תשע שניות. חלק מהנשמה עולה. בעולם של הנשמה אין את הזמן כמו פה. פה זה היה לוקח שישה חודשים, 180 יום. שם זה מספיק שנייה, גרגיר. כי אז אין שם חומר. מה שהשם רוצה שהנשמה תרגיש, ככה היא מרגישה. עכשיו ניכנס לשאלה ששאלת. רגע, רגע, סלם. בעצם כביכול יש זמן, אדוני, לא? רגע, הדמיה יש, לא זמן אמיתי. מציאות מדומה. מציאות מדומה, סכף תבינו מה הכוונה. כמו שאדם נשרף בחלום, עכשיו הוא הלך ישן, חמש דקות הוא רק ישן, זהו. הוא מתעורר, וואו, נשרפתי, איזה כאבים, כולי צלקות, כוויות. הוא מרגיש בחלום ממש ששרפו אותו. או שהוא נופל מבניין, או שהמטוס מתרסק. אני פעם היה לי טיסה ללוס אנג'לס, צריך לצאת מהבית 6 בבוקר לשדה, 5 בבוקר חלמתי שהמטוס התרסק, וב-6 אני צריך ללכת לשדה. כמה אנשים בעולם אתם מכירים שהיו הולכים לעלות על המטוס? שעה לפני הם חלמו שהמטוס מתרסק, אנשים צורכים. ברוך השם, נסעתי והיה אחלה סמינר בלוס אנג'לס. לא, פשוט מאוד, אמרתי אני הולך למצווה, שלכם מצווה אינם מזוקים. טוב, נתקדם הלאה. אני עונה לה, רגע. אני עונה לה. בעולם החומר, לכל דבר יש התחלה. כל דבר חומרי יש לו התחלה, וברוב המקרים גם יהיה לו סוף. בעולם הרוחני, כיוון שאין זמן, בורא עולם הוא היה, הווה ויהיה. כל שלושת הזמנים באותו זמן. האם אפשר להבין את זה בשכל אנושי? התשובה היא לא. למה קוראים להשם יוד, היי, וו והי? זאת אומרת, יש בזה היה, היי, יוד והי, הווה ויהיה. שלושת הזמנים בשם שלו, שהוא מעל הזמן. אם השכל שלנו לא בנוי להבין את זה, איך אנחנו אמורים לדעת את זה? רגע, רגע, אני אגיד לך איך נבין את זה, תכף תבין איך נבין את זה. אומר לך אלוקים שתמיד הוא היה, תמיד, 100 מיליארד שנה הוא היה, 500 מיליארד שנה הוא היה, מיליון מיליארד שנה הוא היה, תמיד הוא היה. למה אנחנו מתפלאים? כי אנחנו מתרגמים את זה לשנים כמו פה. זה רק מתאים למקום שיש חומר. במקום של חומר יש התחלה וסוף. בדבר שאין בו חומר, אין את המונח הזה זמן. אבל אני במקום של... רגע, רגע, סבלנות, חכי. אז אין מושג כזה של זמן. אז עכשיו תשמעי טוב. אדם לא יכול להבין, הרי שהשם ברא את העולם, באותה שנייה שהוא ברא את העולם, בעצם העולם כבר הסתיים בשבילו. את יכולה להבין את זה? ברגע שהעולם נברא, ל-6,000 שנה,
כל מה שעכשיו אנחנו עוברים, בעיני השם זה כבר קרה. אתה יכול להבין את זה או לא? אז אנשים שואלים שאלה טובה, אומרים, רגע, אם השם יודע את העתיד, אז איך בעצם אני בוחר אם להיות צדיק או רשע? הרי בשנייה שהוא יצר אותי, כבר ראה את הסוף שלי. אז זאת אומרת, הידיעה שלו אם אני אמות צדיק או רשע, היא מכריחה אותי ככה להיות. כי לא יכול להיות שהוא ידע אחרת ממה שאני אהיה. אז אם היום הוא ידע שאני בגיל שנתיים, אז בגיל 90 אני חייב להיות מה שהוא ידע לפני 88 שנה. זה אמת או שקר? האם הידיעה שלו שהייתי בן שנתיים שאני אהיה צדיק בעוד 80 שנה, או רשע בעוד 80 שנה, האם הידיעה שלו מכריחה אותי? הוא ידע, אתה אמת. רגע, רגע, תנסו רגע להיכנס למוח הפילוסופי של היהדות. האם הידיעה שלו מכריחה אותי? נגיד שאני סייקיק, סייקיק. נגיד שאני סייקיק ואני יודע דברים. יש לי איזה חוש על חושי, לא יודע איך לקרוא לזה, על אנושי. רגע, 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 סבלנות, ואני נותן לך עכשיו מעטפה. אני אומר לך עכשיו, שאתה חוזר לאשדוד, תפתח בלילה את המעטפה, מחר בלילה, לא מחר, יום מוצאי שבת, תפתח את המעטפה ותראה איך ידעתי כל מה שתעשה מעכשיו עד מוצאי שבת. אבל אין לך יכולת לשלוט. רגע. נתתי לך עכשיו מעטפה עם מכתב בתוכו ואתה לא יודע מה כתוב. שמתי לך את זה בכיס, אמרתי לך תפתח את זה מוצאי שבת, שם כבר כתוב כל מה שתעשה מעכשיו עד מוצאי שבת. האם אני באיזושהי דרך דחפתי אותך, הכרחתי אותך, השפעתי לך על המחשבה מה לעשות, מה לאכול, מה ללבוש, השפעתי עליך? או שאתה בחרת הכל. לכן אין סיכוי שמה שכתבת שם זה באמת קרה. אין לך יכולת, אם אתה לא שולט במה שאתה כותב, אתה לא יכול לכתוב. זה אצל בן אדם. זה נכון אצל בן אדם. הקדוש ברוך הוא שולט בכל מה שקורה. אבל הבחירה שלך היא אך ורק בידיך. אז עכשיו תשאל אותי, אז איך השם יודע את הסוף? התשובה, שמע טוב, השם, השם יכול להיות, הבחירה שלך, אם בחרת בטוב, אז יש לך את המסלול של החיים שלך, בחרת ברע, גם רשום לך את המסלול שלך. לא, אתה אומר משהו אחר, השם נותן לך מיליארדים של דרכים לפניך, כמו ב-GPS. רגע, רגע, מה קורה פה רבותיי? סבלנות, מה קרה לסבלנות פה? לא, אני... רגע, רגע, זה כולל גם אותך. אתם שומעים? זה שהשם נותן לך מיליארדים של דרכים לפניך, ועל כל פעולה שאתה עושה זה משנה לך את כל הדרכים, כמו ב-GPS, זה בדי, זה פשיטה, וככה זה החיים. יש לך עכשיו, אתה בן 20, יש לך את מרים ויש לך את שרה. תבחר אחת מהן, אתה יכול להתחתן, שניהם רוצות אותך. אחת יפה מאוד, השנייה לא כל כך. זאת שיפה היא לא כל כך צדיקה, בינונית, וזאת שבינונית ביופי היא מאוד צדיקה. זו בחירה עכשיו שתשפיע על כל הנצח שלך. בחרת בצדיקה וויתרת קצת על היופי, בעוד 40 שנה תהיה ראש ישיבה גדול, בקיצור תהיה הרב עובדיה. בחרת ביפה על הצדיקות, אולי תהיה איש עשיר, אולי יהיה לך איזה בניין שניים, יהיה לך כמה ילדים יפים, אבל רב עובדיה אתה יכול לחלום להיות. ויש לזה השלכות, אז גם הילדים שלך היו דתילונים, והנכדים שלך כבר התחתנו עם גויות, והגויים האלה שיהיו לך אחד מהם אדולף היטלר, והוא יהרוג מיליוני יהודים. זאת אומרת, הבחירה שעשית לפני 100 שנה, הם להתחתן עם היפה או עם הצדיקה, גרמה שעוד 100 שנה נהיה שואה לנכדים של כל העם שלך. זה משפיע על כל העולם, זה משפיע על מיליונים, זה משפיע עליך, על הילדים שלך, על הנכדים שלך, ברור, זה ברור, כמו בכביש. פספסת את היציאה, הכל השתנה, לא רק עכשיו, רק זה השתנה, לא, הכל השתנה, הזמן השתנה, אנשים זזים בינתיים, עד שעכשיו תעשה פרסה, ועד שתחזור, הבן אדם שהיית צריך לפגוש איתו, הוא כבר ירד כמה קומות, ועכשיו אתה צריך לחפש אותו, ובינתיים הוא הלך, פספסת את העסקה, זרקו אותך מהבית, הילד שלך נהיה עבריין, דבר משפיע על דבר. במדע זה נקרא אפקט הפרפר. שמעתם על זה? פרפר עכשיו בנתניה החליט ככה להזיז את הכנפיים, זה משפיע על ברוס לי בסין, בהונג קונג. מה זה שייך?
בעוד שנה זה יגיע אליו, ההשפעה. זה הולך, זה מטייל בעולם. מה אתם חושבים? גלי הדף, דברים, הוריקנים, רוחות, גשמים, משפיע על כל העולם. אבל לא על זה אני מדבר. אני מדבר עכשיו על המציאות שהשם כבר יודע את הסוף שלך. הסיבה היא, רבותיי, בגלל שהשם יכול לקפוץ לעתיד. זוכרים מה אמרתי לכם? בעולם שלנו, אנחנו עכשיו חיים את ההוויה שהשם קבע. מכאן עד לכאן, זה הסרט. עכשיו, לנו אין את היכולת לקפוץ מהדקה הראשונה של הסרט לסוף, שעתיים, ולראות איך זה נגמר, ואז לחזור לראות את כל ההתחלה מחדש. להשם יש את היכולת הזאת. הוא עכשיו ברא אותך ונותן לך 100% איך לבחור. והכל מה שתבחר זה ישפיע, ועל הגלגולים שלך ועל הילדים, הכל קורה בהווה ואתה באמת בוחר. אבל השם נתן קפיצה לסוף והוא רואה איך זה נגמר. ועכשיו חוזר חזרה להתחלה, ועוד פעם לסוף, ועוד פעם להתחלה. כי מציאותו, מבחינתו, אין לו את המוגבלה הזאת, ולנו יש. והרמב״ם עונה על השאלה הזאת, שהתשובה אליה היא רחבה מן הים. אם תרצו לכתוב עכשיו תשובה לשאלה הזאת, כמו כל המים באוקיינוס, לא תגמור. מבחינת דיו. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, כתוב בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאנחנו בוחרים אם להיות צדיקים או רשעים. עצם זה שהשם נתן לנו תורה עם שכר ועונש, סימן שאנחנו אחראים לבחירה שלנו. אחרת הוא לא היה מעניש אותנו אם היינו רובוטים. מי מעניש רובוט? אני מזיז אותך ואני אעניש אותך? אני השם, לא אתה. אם אני מעניש אותך, סימן שעשית בבחירה משהו רע. כל בתי המשפט בעולם יגידו את אותו דבר, גויים גמורים, אתאיסטים, שופט אתאיסט, שולח רוצח למאסר עולם. למה מסכן? רובוט. נגזר עליו להיות רוצח, מה אתה הורג אותו? מה אתה שולח אותו ל-30 שנה בכלוב? זה לא פייר. נגזר עליו לראות. אלא אין אחד בעולם שמאמין לזה. אחרת תבטל את המשטרה, תבטל את הבתי משפט, תבטל הכל. מה אתה מעניש אנשים מסכנים? הוא נשלח לעולם לאנוס את האישה הזאת, זה כל הייעוד שלו. הבורא מזיז אותו עם שלט. הלך, הוא חיכה לה, קפץ עליה, הרס לה את החיים, ככה הבורא עשה, מסכן. לא מספיק משתמשים בו לעשות כזה דבר נורא, אתה עוד נותן לו עונש? תן לו סוכרי על מקל, תגיד לו בוא מותק, תירגע. מרגישים רע בשבילך. אם מישהו ייתן כזה נאום, מה יגידו עליו? סמינר הוא כבר לא יוכל לעשות יותר, נכון? שם השם לא שולט בה, בנקודה הזאת שהוא הולך באונס. שם השם לא שולט בו. זה זכות הבחירה. המילה שולט, צריכים להבהיר אותה מהי. מה זה מקרא שולט? השם ודאי שולט בהכל. שם אני מסתבך. אבל השם ברגע שהוא קבע חוקים, הוא הגביל את עצמו. אבל זה סוג של מחלת נפש שהוא החליט שתהיה קיימת בעולם. אין בן אדם בעולם שהוא לא חולה נפש. כל הדברים השליליים בעולם הם מחלות נפש. אדם גפתן הוא חולה נפש, אדם עצבני הוא חולה נפש. אני חושב את זה שאנשים לא עשו שום דבר, צריכים לסבול מזה. קודם כל תראי דבר אחד שתביני. אחד הכללים ביהדות... אין איסורים בל... תביני, אין איסורים בלא חטא, ככה כתוב. ובסוף אנחנו צריכים לדעת שכל זה הגיוני ולמרות שזה בכלל לא נתפס. לא, רגע. קודם כל אין דבר שקרה לך רע שלא הגיע לך. גם לך, גם לי, גם לו, גם לכולם פה. כל מה שקרה לנו אי פעם רע, הגיע לנו. אולי לי, ספציפית, בתור אדם מבוגר, אבל תינוק שקורה לו משהו... גם לא הגיע. אבל אני בספר... ובגלגול שעבר היה סדאם חוסיין. אבל איך בספר שלי אני יכולה לקלוט דבר כזה? את לא חייבת לקלוט. כתוב את זה בתורה, את לא צריכה לקלוט. אני חייבת לדעת. את צריכה להאמין מה שכתוב בתורה, כי השם אמר את זה. אני יכולה להגיד לך שאני מאמינה לך, שכנעת אותי, אבל אני לא יודעת בוודאות. את כן יודעת בוודאות. אני אוכיח לך שאת יודעת בוודאות. אני אוכיח לך. פשוט, אני רופא לא, נכון? אני לא רופא. גם את לא רופאה, נכון? אם עכשיו יהיה לך חס וחלילה כאבי ראש, נוראים, והלכת למומחה מספר אחד למוח, והוא עשה לך צילומים, MRI, CT, כל זה, ואמר לך, גברת, אין ברירה, חייבים לפתוח מפה, להיכנס עם צינורית, עם מצלמה, וזה, ויש שם איזו נקודה שצריכים לקלף אותה, ואל תדאגי, ונסגור, וזה חודש אשפוז וכו'.
והוא נתן לך את כל התמונה ואת הצילום והכל. את הולכת ועושה, נכון? כי את לא רוצה למות. אבל את לא רופאה, את לא יודעת, את לא מבינה במוח, את לא מבינה בחיים ומוות מבחינה רפואית. אז לא, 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 את סומכת על הידע שלו. אני לא סומכת, אני נתלית על הברירה היחידה שיש לי. לא, אם את לא היית סומכת, לא היית עושה, מה? היית נשארת במצבך, מה להסתכן סתם? לא יודעת מה תהיה התוצאה של אחרי שהרופא... מה יהיה התוצאה? ודאי שאת לא יודעת, אבל את סומכת עליו שמה שהוא אומר צריך לעשות. כל החולים שעשו ניתוחים סמכו על הרופאים, הם לא עושים סתם. יש כאלה שלא יצאו מזה בשלום. נכון, אבל בזמן שהחליטו לעשות סמכו על הידע של הרופא, נכון? ובדרך כלל הרופא גם צודק, הוא מראה לך שבאמת יש את הבעיה הזאת. צריכים, אין מה לעשות, שחור ברע. יש גם בעיה שרופאים לא יודעים. נכון. להציע לך שבאמת עכשיו... אבל מה ההבדל בין הרופאים לבין התורה? זה בדיוק הנקודה. שאת התורה, אדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב. רפואה זה הכל דעות של אנשים. עובדה שרופאים חולקים ביניהם. יש רופא שסובר שהכאבים באים מזה, ויש רופא אחר שאומר שזה בא משם. כל הזמן יש בזה, בין רופאים. אז אני אומר לך, הדרך היחידה לדעת איזה בוודאות היא להבין שאת התורה כתב זה שבראת העולם. וזה שבראת העולם... השכל שלי לא מסוגל להבין... בטח מסוגל. למה השכל שלי כן מבין? שהיה קיים תמיד, אם אני נמצאת בעולם שיש בו זמנים. או, זה את לא צריכה לדעת. יש דברים שאת לא צריכה לדעת. הרמח"ל אומר... בסדר אם אני לא יודעת את זה? 100%, את לא אלוקים. הרמב"ם אומר, אילו ידעתיו הייתיו. אם הייתי יודע כל מה שהשם יודע, אני הייתי הוא. זה הרמב״ם אמר. הרמח"ל אומר, אני מדבר איתך על השמות הכי גדולים שהיו בהיסטוריה. הרמח"ל אומר, מה שאדם צריך לדעת לתיקון שלו, השם נתן לו יכולת ורשות לדעת. מה שאדם לא צריך לדעת לתיקון שלו, זה ידע מיותר כרגע. אולי בעתיד הוא יצטרך לדעת את זה בעולם הבא, בעולם העליון, אבל כרגע פה בעולם הזה הוא לא צריך לדעת את זה עבור התיקון שלו, אין לו את היכולת ואת הצורך לדעת. כמו שהגמרא במסכת חגיגה אומרת, יש דברים מלמעלה, יש דברים מלמטה, יש דברים שלעולם לא נבין, אין לנו את היכולת להבין. מובן? זמננו הולך ואוזל, רבותיי, כבר הגענו לחצות. אני רוצה לתת עוד זמן לעוד כמה שאלות ונסיים להלילה. רגע, אבל תשתדלו שהשאלות יהיו טובות. כן, תכף נענה על האבן, נו. אתה יכול לדעת מתי זה יצר הרע ומתי זה הקדוש ברוך הוא? משהו שאתה רוצה או שמשהו ש... לא תמיד אפשר לדעת, זה מאוד מבלבל. קשה מאוד לדעת אם עכשיו זה רצון השם שהוא מונע ממך את זה, או שבאמת השטן בא ומונע את זה ממך. מובן, לפעמים אתה בא... מישהו נותן לך עצה, אתה לא יודע אם העצה הזאת זה רצון השם או שזה רצון השטן. אז התורה אמרה מה לעשות במקרה כזה, צריך שיהיה לך רב, תלמיד חכם שאתה סומך עליו, אתה שואל אותו מה לעשות והשם כבר יכניס בפיו מה לענות לך. זה ככה אתה יש, זה נקרא דעת תורה. עכשיו אני אענה על השאלה על האבן, האם השם יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה? אמרנו אם תגיד כן אז השם לא כל יכול, אם תגיד לא, אז השם לא כל יכול. אז איך אומרים? אכלנו אותה. תשובה לא נכון. אם אני שופט בבית משפט לתעבורה, ואני רואה שיש הרבה תאונות, אז אני החלטתי, רבותיי, אני החלטתי ש... מה אני החלטתי? אני החלטתי שמהיום ועלה כל אחד שעובר מעל 20 קמ"ש מהמהירות, שנה מאסר ולוקחים לו את האוטו לתמיד. זהו, אין חוכמות יותר. אחד לא ייסע פה מהר במדינה. ככה החלטתי וחתמתי על הצו. אני נשיא בית המשפט, חתמתי על הצו. אחרי יומיים, את מי מביאים אליי למשפט? הבן שלי. נסע 140 במקום 110. עכשיו אני צריך לשפוט אותו. אם אני יחמיר איתו ויכניס אותו לשנה מאסר ויקח לו את האוטו ויתרום את זה למדינה, יגיד איזה מין שופט זה? את הבן שלו הוא לא מרחם, הוא יכול להיות שופט זה? איזה מין בן אדם זה? ואם אני אגיד לו לך לך חמוד, איזה ילד חמוד, למה אתה עושה כאלה דברים? לך, אתה חופשי. מה יגידו? איזה שופט זה? נוחל, מה? בא הבן שלו נותן לו ללכת ואחרים לוקחים להם את האוטו ומכניסים אותם לשנה מאסר?
זאת אומרת, מה שאני לא אעשה לא טוב. אני, ברגע שחתמתי על הצו, הגבלתי את עצמי. אני יכול לתת לו ללכת, אני השופט. אני יכול להגיד, רבותיי, עזוב אותו, תפתח לו את האזיקים, תן לו ללכת. אני לא צריך לספק לך הסברים. אני נשיא בית המשפט, תנו לילד ללכת. או חבר שלי, לאו דווקא בן. סתם חבר מהבית ספר. רבותיי, אותו תשחררו. למה כבוד השופט? לא עניינך למה. תן לו ללכת, שלום. נכון או לא? אבל הבעיה שביום שחתמתי על הצו, אני בחרתי להיות מוגבל. אתם מבינים? לא שאני מוגבל. אני, המהות שלי, אני לא מוגבל. אני השופט, אני יכול לעשות מה שבא לי. עצם זה שחתמתי על מערכת חוקים, הגבלתי את עצמי. ביום שהשם נתן לנו תורה, הוא בחר להגביל את עצמו. הוא הבטיח שכר לצדיקים, עונש לרשעים, הוא הבטיח מה יקרה אם נעשה ככה, ומה יקרה אם נעשה ככה, והם הערבים, וכל מיני דברים הוא הבטיח. ביום שהוא הבטיח את זה, אין יותר דרך חזרה, כי אם הוא יעשה הפוך ממה שהוא כתב בתורה, הוא יוצא שקרן. והרי כתוב בתורה, אני אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אני לא נושא פנים לאחד ולשני לא, אלא אני אמת וצדק. איזה צדק? אמרת חוקים ועשית הפוך. אותו דבר עם האבן. אם השם עכשיו יברא אבן כביכול שהוא לא יכול להרים אותה, הוא הרי מחליט איך לברוא את האבן ומה יהיה אחר כך. זה הכל החלטות שלו. זה כל יכול. זאת אומרת, גם עכשיו היום, היום עכשיו אדם שמחלל שבת, השם יכול לתת לו על זה פרס או לא? טכנית, כן. למה השם, למה הכנסת את איציק ליד משה רבנו? כי בא לי. מה אני יכול לעשות? אוקיי, אדוני, בסדר, הבנתי. אבל השם באמת יכול לעשות את זה? התשובה היא לא. כי הוא כתב בתורה שזה לעולם לא יקרה כזה דבר. אז עכשיו בזה שהשם לא יכול להכניס אותו בגן עדן כי הוא היה מחלל שבת, האם נקרא לזה שהשם הוא מוגבל, או נגיד שהשם בחר להיות מוגבל? אני למשל רוצה לעוף, בא לי לקפוץ מהחלון ולעוף ככה עד רחובות, מאוד בא לי, אני יכול? למה אני לא יכול? כי אני מוגבל. ואם הייתי ציפור, נגיד שהייתי כן יכול לעוף, ועכשיו הבטחתי לכולם פה, אני מבטיח עד מוצאי שבת לא לעוף. אני יכול לעוף או לא? יכול. אני יכול? אני לא יכול. כי הבטחתי לכולם שאני לא אעשה את זה. זה כולם מגבילים אותך. זה נקרא בחירה, זה נקרא הגבלה מבחירה. כל המוגבלויות של השם, זה הוא בחר להגביל את עצמו. אין לו שום מוגבלות מהמהות שלו. אין לו מוגבלות של זמן, של מהירות, של כוח, של זיכרון, של ליקויים בבריאה. אין אצלו כזה דבר. אין פרט בבריאה שנעלם מאת השם. אין פרט. הרי אומרים, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. שואלים, מה, לפעמים השם לא מפספס איזה פעולה? יכול להיות שהשם מפספס איזה פעולה. מה, כל דבר הוא רואה? נגיד שעכשיו השם ישגיח על כל העולם, מיליארדים של אנשים הולכים, מדברים בטלפון, מחליפים סחורה, צ'קים, תנועה, מטוסים, מה לא? ויש עכשיו איזה אחד, איציק הכניס סתירה לאחמד, והשם פספס את זה. הוא לא יוכל לשפוט אותו. רגע, רגע, מה קרה? קרה משהו? פעם אחת היה איציק ואחמד שכנים ביפו. היה להם ברווזים. ברווזים היו עוברים מחצר לחצר. יום אחד נפל ספק על זהותו של ברווז אחד. אחמד אמר זה שלי, איציק אמר זה שלי. התחילו לריב. כמה עולה ברווז? נגיד $10. שלי, זה שלי, זה שלי. לא, מה פתאום, מה? אומר לו איציק, שמע, יש לי רעיון. אתה תתכופף, ואני אכניס לך ביתה. מאחורה. אחר כך אני אתכופף, אתה תכניס לי ביתה. מי שיעוף יותר רחוק, סימן שהשני ניצח. אם אתה יפת אותי יותר רחוק, אם אני יפתי אותך, אז אני לוקח את הברווז. אז אחמד אומר, אחלה רעיון. אז איציק אומר, טוב, זה רעיון שלי, אני בועד קודם. אז אחמד אומר, בסדר. עושה ככה, אחמד, ככה, אללה אכבר. זה ככה, כולו, איציק רץ, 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 עבר מעבר לכביש, רץ, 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 הכניס לו ביתה, העיף אותו לצד השני של הגינה. הוא
ממוקם, ככה אוסף את עצמו. וואי, וואי, לא ידעתי שיש לך כאלה ביתות. טוב, עכשיו תורך, תתכופף. אז איציק אומר לו, קח את הברווז! קח את הברווז! מה, אני צריך לתת לי ביתה? ככה, $10. איך אומרים, משתלם לו. בקיצור, אם עכשיו איציק נתן לאחמד סתירה, או אחמד נתן לאיציק סתירה, והשם פספס את זה, קרה משהו בעולם? הכאב הלך אחרי 10 שניות, ונגמר, לא קרה כלום, כל אחד הלך לדרכו. אז מה קרה אם השם פספס את זה? לא קרה כלום! מה אתם אומרים, אמת או שקר? למה שקר? פעולה הכי קטנה יש לה השלכות נצחיות. אם השם יפספס אפילו סתירה אחת, או צ'ק אחד שנתת למישהו וחזר, או איזו פגיעה שפגעת בבן אדם, אפילו דבר אחד קטן, כל מערכת המשפט בעולם מתמוטטת לנצח. הוא חייב להכיר אותך טוב כדי לשפוט אותך. לא, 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 לא. כל מערכת המשפט העולמית, שהיא כל הזמן תחת מעקב, כולה מתמוטטת, כי לכל פעולה יש אין סוף השלכות. זה משפיע על מיליונים. הסתירה שאיציק נתן לאחמד, אחמד רץ להביא את מוסטפה, שהביא את סעיד, והכניסו עכשיו פצצות, והם הולכים לנקום. הרי כל זה הוא לא ידע, כי הוא לא יודע למה הם עושים את זה עכשיו, כי הוא איבד כבר שליטה על המהלך. אפילו צ'ק שהקפצת לבעל הבית של הדירה שלך, מכאן והלאה יש תגובת שרשרת. הוא לא היה לו כסף לשלם את המשכנתא, הבנק עיקל לו את הבית, בגלל זה הוא ירד לרחוב, בגלל זה הבן שלו נהיה מפיונר, בגלל זה הבן שלו רצח את ראש הממשלה, בגלל זה נהיה מלחמה בין שתי מדינות. זה דבר, זה הולך והולך והולך, אחרי 50 שנה יש לזה השלכות. אני אתן לכם דוגמה. היום התמוטט באיראן בניין. לפני 38 שנה, האיראנים שכבשו את איראן, המוסלמים, זרקו משם את השח למצרים, ו... השליטו את האסלאם באיראן. דבר ראשון שהם עשו, תפסו איזה יהודי אחד, זה שבנה את הבניין, הוציאו אותו להורג בעוון בגידה שכמובן לא הייתה, לא היה מרגל. נתפלו אליו, הוא היה יהודי עשיר, הוא היה מעצב גם, בניינים, ארכיטקט. הרגו אותו, נגמר, נשכח העניין. חלפו 38 שנה, הבניין הזה 17 קומות, מלא בכל מיני טרוריסטים. פח, כמו מגדל קלפים, התמוטט הבניין, 50-100 הרוגים יש להם, לא יודע כמה. אותו אחד שכבר 38 שנה תלו אותו, הרגו אותו, 38 שנה לקח לקדוש ברוך הוא לתת להם מידה כנגד מידה על מה שהם עשו. ורוב האנשים מה חשבו? איפה השם? איפה הצדק? הרגו את היהודי הזה... הוא תרם גם בית כנסת פה בארץ, הוא בנה איזה בית כנסת פה בארץ, אולי הוא היה דתי גם בכלל. קיצור, הוציא אותו להורג. הרבה יהודים ברחו מאיראן אחרי ההוצאה להורג שלו. אנחנו לא מבינים את העולם. יכול להיות שהיהודי הזה בגלגול שעבר הגיע לו מוות, שהם גלגל אותו לפה, תלו אותו, הרגו אותו. השם השתמש בזה כדי להביא 20,000 פרסים לארץ הקודש, שיברחו מאיראן. והם באו לכאן והקימו פה ישיבות וכל מיני דברים. כל התהליך הזה השם עשה בעקבות ההוצאה להורג של היהודי הזה, והוא הרג שני ציפורים באבן אחת. הוא קיבל את מה שהגיע לו מהגלגול הקודם והלך לגן עדן, ובעקבות זה ניצלו עוד 20,000 יהודים שהיו אמורים להיתקע שם. הפעולות של השם הן מאוד מאוד מורכבות. אנחנו בקושי רואים פעולה שניים. אצל השם זה אין סוף פעולות, כל שנייה להשגיח על מיליארדים, על ציפורים, על כלבים, חתולים, כל מיני, כל מילה שנאמרת. אנחנו יכולים לעשות שני דברים עם שני ידיים? אתה יכול לכתוב אנגלית ביד אחת, עברית ביד השנייה? באותו זמן? צריך שתי מוחות בשביל זה. היה רב חיים אויזר, הוא היה יכול לעשות את זה. אבל הוא היה סופר גאון. הוא נתן 13 שיעורים בשיעור אחד. היו 13 תלמידים בישיבה, עם כל אחד הוא היה לומד דף אחר בגמרא אחרת. כמו שפה בקהל, כל אחד יש לו עכשיו גמרא, זה לומד קידושין, זה שבת, זה בבא בתרא, זה בבא מציעא, זה ביצה. כל אחד סוגיה אחרת. מתחיל עם זה, שניים אוחזים בטלית, הוא קופץ לזה, מסכת שבת, כך, עונה לו, עונה לשלישי, הולך איתן בשורה, ככה, ימין, שמאל, ימין, שמאל. 13 שיעורים בו זמנית,
ויש עוד בן אדם עומד גבאי ושואל אותו שאלות בהלכה והוא עונה לו. ואנשים ראו את זה בעיניים. היה גם רב שרשם אחד ההלכה פה והלכה פה, על זה דיברנו, כן. לא, אבל הוא כמו רשם. כן. נו, נו, נו. יש לי שאלה. כן. שמרימים את היד ואני אומר כן, לא צריכים להגיד יש לי שאלה. אני כבר הבנתי את זה. סתם, במקרה ולא ידעת, נו. לגור פה? מי זה אתם? אתם קהילה, יש קהילות בארצות הברית. נכון. זה לא שבאופן פרטני אתה, אם אתה תגיע לארץ, כמו שאתה אומר, כל יהודי, תשמע, אני אענה לך בכלליות, כל יהודי צריך לגור במקום ששם הוא מתקרב הכי הרבה להשם. אם זה בארץ הקודש, ירוויח. גם הוא מרוויח על הדרך מצווה, לגור בארץ הקודש. אם זה בחוץ לארץ, הוא מתקרב הכי הרבה להשם, שם הוא צריך לגור. הקרבה להשם קודמת למגורים בארץ הקודש. יש סדרי עדיפויות. למשל, אם בן אדם היה מגיע לארץ הקודש והאויב שלו רוצה לרצוח אותו, מותר לו לבוא לגור פה? אסור. אסור, אבל יש מצווה ארץ הקודש. לא, היא לא מבטלת את כל שאר התנאים. אבל מי שמתקרב להשם בגולה, כן. ממש הוא התקרב להשם ליד בית המקדש. ממש לא. אתה יודע כמה אמריקאים באו לכאן לכאן וירדו לגמרי ונהיו חילונים? הילדים שלהם? כי פרנסה בארצות הברית, למשל. פרנסה זה רק אחד מהסיבות. יש סיבה אחרת שזה בתי ספר, ישיבות לילדים, קשה למצוא. וגם אם הכנסת אותם בישיבות, המנטליות של הילדים האמריקאים היא שונה לחלוטין מהילדים הישראלים. הילדים הישראלים זה מנטליות אחרת לגמרי, והילדים האמריקאים הם לגמרי שונים. כשאתה דוחף עכשיו ילד למערכת חינוך פה, הוא יכול להישבר נפשית, זה לא פשוט. וגם אשתך יכולה להיות מדוקה פה, יש הרבה קריטריונים פה, לא סתם קמים ועוזבים, יש כלל. הגמרא אומרת, בריא ושמה, בריא עדיף. בריא זה הכוונה ודאי, ודאי ואולי, מה עדיף? יש ודאי עסקה טובה, אולי עסקה טובה, על מה אנחנו מוכרחים ללכת? על הוודאי. אדם שיש לו הכל בגולה, הכל, יש לו בית יפה, אישה, ילדים, הם בישיבות טובות, יש לו עבודה טובה, יש לו חברותה, הוא לומד תורה, יש לו בית כנסת נפלא, יש לו רב מצוין, הוא מאושר, היא מאושרת, הילדים מאושרים, כולם צדיקים, שמחים וטובי לב. ועכשיו יש להם מצווה לבוא לגור בארץ הקודש. מותר להם לעזוב את הכל ולהסתכן ולבוא לפה, אולי יהיה להם טוב, אולי הם יידרדרו לגמרי לרחוב? מותר או אסור? כל הרבנים הגדולים בעולם יגידו לך אסור, אתה חייב להישאר שם. יש רבנים מפה, שאנשים שאני שלחתי אותם אליהם, גדולי הדור, אמרו אני רוצה לעלות, לגור פה בבני ברק, ירושלים, אמרו לו תשאר איפה שאתה חי. למה פה הילדים ישברו בחינוך? החינוך הוא שונה, העדינות של הילדים האמריקאים והישראלים היא שונה לחלוטין. החספוס של הישראלים, המציאות פה של מה שקורה פה... במסגרות של הישיבה של החרדים או בכל המסגרות? בחרדים, אני לא מכיר את החילונים, אבל בחרדים ודאי, זה הבדל עצום. בין ילדים אמריקאים, העדינות נפש שלהם, הסגנון, לבין מה שהולך פה, אין מה להשוות. הילדים הישראלים יש להם יתרונות גם, חריפים, פלפלים, מבינים בכל דבר, תוחפים את האף לכל דבר, מיליון שאלות, מה, מוצאים ממך כסף, כל פעם שאני בא לפה, לדוד באמריקה, תן איזה משהו. באמריקאים זה שונה, זה מנטליות אחרת. גודלים אחרת, מתנהגים אחרת, מתלבשים אחרת, המקום הוא שונה, הכל שונה, מה, אי אפשר להשוות. אותו דבר אצל צרפתים, גם שם זה שונה, לא כמו אמריקאים. אז זה שוני אחר של צרפת. אבל איכשהו בארצות הברית אין קטע כזה שהגברים יושבים כל היום ולומדים, הם כן הולכים לעבוד. יש, אבל לא כמו פה. לא כמו פה, פה זה יותר... פה ככה קבעו לציבור, האישה תעבוד ותפרנס ואתה תשב תלמד. שזה סתם כאילו משהו שקבעו. קודם כל, אישה לא חייבת להסכים דרך אגב. היא לא חייבת להסכים, מישהו הכריח אותה. בזמן השידוכים, שואלים אותה. אני רוצה ללמוד תורה, את רוצה להתחתן איתי? בתנאי שאני לומד כל היום. ואת תעבדי ואבא שלך יעזור. היא יכולה להגיד, תמצא פריירית אחרת. היא יכולה להגיד, תמצא פרייר אחר. נכון, אני אומר, אתה שואל אותי מה עכשיו צריכים לעשות?
התשובה, גבר צריך פרנס את הבית. החיוב הוא עליו וככה הוא חותם בכתובה. אבל, אם בזמן שיוצאים לפני החתונה, הוא אומר לאישה, הכל הצודקת, הכל טוב ויפה, אני אתחתן אך ורק עם אישה צדיקה שמוסרת נפש, שאני אשב ויגדל ויהיה רב גדול, וילמד כל החיים תורה, והיא תעבוד ותפרנס. את מוכנה להיות האישה? בטח, אהובי, בחפץ לב, ודאי אני יערוק את עצמי בשבילך. אז גמרנו, אז מה את רוצה ממנו? היא הסכימה. אף אחד לא אמר לה להסכים. אותו דבר, אף אחד לא אמר לאישה להסכים להתחתן בשביל $1,000 בכתובה, או 50,000 או 500,000. את יכולה להגיד לבעלך, אתה רוצה אותי? $100 מיליון בכתובה. אין לי. מחפש מישהי אחרת. לא חייבת להסכים. עצם שבן אדם הסכים. בא אליך בן אדם, אני רוצה לקנות. זאת אומרת, עכשיו גבר לא יכול, הבעל לא יכול לבוא לאשתו ולהגיד לה שפתאום הוא החליט, אחרי כבר שהם התחתנו. לא יכול. אם הם כבר התחתנו והוא חתם שהוא חייב לזון ולפרנס אותה, הוא לא יכול לקפות עליה, עכשיו אני לומד ואת תלכי לעבוד. הוא לא יכול. זה, כל זה צריכים להסכים מראש. אחרי שהתחתנת, אתה מחויב. אלא אם כן, הוא מדבר אליה בנועם, ומתחנן אליה, והיא מסכימה, זה משהו אחר. אפשר לעבוד גם בתורה. כל זוג והמציאות שלו. קודם כל, רבותיי, יש לנו עוד יום מחר, ויש לנו עוד שבת. אם נשאר פה, אני כבר רואה, זה ילך עד הבוקר. אחר כך לא יקומו לתפילה, יש שחרית בשמונה. שמונה שחרית. אז אתה השאלה האחרונה להלילה. כן, בבקשה. פה התפילה, לא שמיים. פה, כן. אגב, אבל עוד הוא, עוד הוא. שמונה קורבנות, נו. נו, נו. לא, בכל רם, אני לא שומע. איך בן אדם, איך ניתן יכול להראה לכל דבר יש השלכה? לכל טעות, כביכול, כל איזה חטא, יש לזה השלכה. יפה, נו. איך באמת ניתן... כל טעות יש לה השלכה, ואז מה? איך ניתן כביכול לחיות החיים ולא לכל היצר בכלל, בכלל ממש? קודם כל, כתוב מפורש, שבע יפול צדיק וקם. אפילו הצדיקים הכי גדולים נפלו פה ושם ליצר שלהם. התנ"ך מלא בדוגמאות. דוד המלך, שלמה המלך, יש דוגמאות. זה שבן אדם נופל, זה לא הופך אותו לרשע. מכאן זה הניסיון הגדול, איך הוא מתמודד עם הנפילות. מה אתה חושב, שאתה קורא ספרים על הרב שך, על החזון איש, על חכם בן ציון, על הרב עובדיה, מה אתה חושב, שהם לא חתרו מהם? אתה לא חושב שהיה להם נפילות, שלא היה להם איזה יום שלא היה להם חשק ללמוד, או שכל מיני משברים למיניהם? מה אתה חושב? זה אתה לא קורא בספרים. מה אתה חושב, מלאכים? הם היה להם משברים, והיה להם ימים של עצבות, ויום שהראש שלו לא היה מרוכז. תנאים בגמרא היה להם בעיות, הגמרא מביאה. השאלה היא איך מתמודדים עם המשברים. נכנסים לעצבות, לדיכאונות, שוקעים במערה שחורה, או שעושים מיד תשובה ומיד חוזרים לדרך הישר. כתוב בגמרא, עושים תשובה ונמחלים, עושים בלשון הווה. עוד לא גמרת, עושים, זה אתה בדרך, כבר נמחל לך, כי עלית על דרך הישר. הבנת? זה מציאות מעניינת מאוד. איך שאתה מראה לאבא שלך, אבא, הנה, אני כבר לא הולך יותר לפארק. עוד לא תיקנת כלום, רק אמרת לו, הנה, אני לא הולך לשם יותר, כבר הוא אוהב אותך יותר. כבר הוא מתפשר, מתפייס, הבנת? אז עכשיו אין כזה דבר, בטח שיש ניסיונות ונופלים. מה עוזר? לימוד תורה יומיומי. לימוד תורה, בראתי יצר הרע, בראתי כנגדו תורה תבלין. התורה זה כמו אנטיביוטיקה נגד הזיהום. לא לוקחים אנטיביוטיקה, נופלים. אם לוקחים אנטיביוטיקה, מתמודדים עם המחלה. אותו דבר, בן אדם שלא לומד תורה, הוא ישר מתחיל ליפול. גם אם יש לו זקן יפה מאוד, הוא נופל מיד. מה הראיה? תראה את הבחורי ישיבה, איך הם מתנהגים בזמן שהם לומדים בישיבה, ואיך הם מתנהגים בזמן שיש חופש. בין הזמן, אם זה נקרא. שבועיים, שלוש, הם יוצאים לחופש. בזמן שהוא בירושלים, בישיבה, כל היום לומד גמרא, מוסר, הוא כל הזמן עם צדיקים, הוא מלאך. לא תאמין, איזה 16 שעות ביום לומד, כל כולו בקדושה, מקווה על הבוקר, תפילות, דבקות בהשם, כמו איזה תנא הוא. רק נהיה חופש, נוסע להורים, באר שבע, חיפה, תל אביב, לא יודע איפה, שבועיים, שלוש בשכונה עם כל הארכי פרחי, כבר חצי חילוני. איך זה יכול להיות? מה, לפני שבועיים הייתי בירושלים, אתה היית
כמעט החזון איש. מה זה כבר נהיית בשכונה, יורד לים עם קפקפים, מה הולך פה? ברגע שאתה עוזב את התורה, מיד השטן חונק אותך. השטן לא יכול להתקרב אליך הזמן שאתה לומד תורה. דוד המלך נגזר עליו למות בשבת, הוא היה לומד תורה, השטן לא יכול לעשות לו כלום. בזמן שהוא לומד, לא מתקרב אליו. עשה לו רעש קצת בשיחים, הוא רגע קם מסקרנות, באותה שנייה הפיל אותו. אבל כל עוד הוא למד, הוא לא יכול להתקרב אליו. הוא בא להוציא למשה רבנו את הנשמה, הוא לא יכל היה להוציא למשה רבנו את הנשמה מרוב הקדושה שלו. בסוף השם הוציא למשה את הנשמה, לא מלאך המוות. אז איך נרצחו כאלה שהתפללו בבית כנסת בנצפירה? עוד פעם אני אומר, זה שבן אדם נרצח, אם היית מבינה איך זה עובד, קודם כל זה דבר ענק בשבילו. למה? אם הוא לא היה צדיק גדול, נגיד שהיה לו הרבה מצוות, אבל גם היה לו הרבה עבירות. עצם זה שבא בן אדם, גוי, ערבי, רצח אותו בגלל שהוא יהודי, בתוך בית הכנסת, עם התפילין וכו', זה כמו אלף ימי כיפור. זה חפרת אבונות הכי גדולה שיכולה להיות. זה מת על קידוש השם, עם תלית ותפילין ובתוך בית הכנסת, זה קידוש. רבי יוסף קארו אמר שהיה לו חלום שהגויים ירצחו אותו. אז היה גירוש ספרד, פורטוגל, היה אינקוויזיציה. הוא מאוד מאוד השתוקק שירצחו אותו בעינויים כמו שרצחו את רבי יוסף אלבו, בעל העיקרים. אתה אומר שאנחנו צריכים לקוות שישמידו כאן את כל המדינה בגלל שזאת מדינה של יהודים, ואז באמת זה יהיה... תגיד, אני אשאל אותך שאלה. אם נגיד עכשיו היו משמידים את כולנו, וכולנו היו עולים למגן עדן ליד משה רבנו, הרווחנו או הפסדנו? אם זה מה שבאמת היה קורה, הרווחנו, אבל איך אתה יודע? ככה כתוב. איפה, תרגע? כתוב מת על קידוש השם. אדם שמת על קידוש השם. אם סתם בן אדם מת, לא תמיד עוזר לו, ודאי שלא יכול ללכת לגיהנום. כולם מתים. על קידוש השם, אני רוצה לראות... אז כל החיילים יש להם כאילו, שמתים על קידוש. כתוב, יש מדור בעולם הבא, ככה כתוב בזוהר גם, שמי שמת על קידוש השם, זה נקרא הרוגי מלכות. אלה שהמלכות של הרשעים, הערבים, או הרומאים, או היוונים, לא משנה מי, הרגו אותם על קידוש השם, שהם מסרו נפש בעד השם והתורה והיהדות שלהם וכו', ונרצחו על זה. יש מדור בגן עדן שאף בריאה לא יכולה להיכנס לשם. יש רק מקום אחד יותר גדול מהם בעולם הבא, זה מי שמחזיר יהודים בתשובה. זהו, מזכי הרבים. חוץ ממזכי הרבים, אף צדיק לא מתקרב לאלה שמתו על קידוש השם. רבי יוסף קארו שכתב את השולחן ערוך אמר, היה לי חלום כל חיי שהספרדים הנוצרים יהרגו אותי כמו שהרגו את רבי יוסף מולכו בכיכר העיר בעינויים, כי אין מעלה יותר מלמות על קידוש השם. אבל היה לי תפקיד לזכות את עם ישראל ולכתוב את השולחן ערוך, ומזכה הרבים זה מעלה יותר גדולה ממי שמת על קידוש השם. נבון אמר שיש יהודי שהוא לא שומר מצוות בכלל והוא לא בכיוון, אבל במקרה הוא נרצח בפיגוע. אם הוא היה מחלל שבת, לא יעזור לו. זה יעזור לו קצת, לא הרבה. מחלל שבת הוא בבעיה גדולה מאוד. והראיה, כל החיילים שמתו במלחמות, בלבנון או במבצעים, והיו מחללי שבת, עשו לחלק מהם סיאנס, הביאו את הנשמה שלהם ודיברו איתם, חברים שלהם, אנשים. אני שמעתי לפחות 10 סיאנסים כאלה, כולם היו במקום רע. אחד לא היה בגן עדן, ואחד מהם שאלו אותו, היה שם איזה דתי, אמר לו, תגיד, אם אתה היית חייל והרגו אותך, איך זה שאתה לא בגן עדן? הרי מי שמת על מלחמה, להגן על עם ישראל, הוא אמר לו, כי חיללתי שבת. תמיד אותה תשובה, כי חיללתי שבת. אז אתה אומר שאם עכשיו בשבת חתכתי נייר, כן, אני אהיה בגיהנום בגלל זה? גיהנום זה פרס אם תהיה שם. זה הרבה יותר גרוע מהגיהנום. אז אוקיי, אז אני חושבת שזה אכזרי לעשות דבר כזה. גם אני. גם אני חושב שזה אכזרי. גם אני מסכים איתך שזה נורא. שמחלל שבת מקבל בעיני השם עונש יותר גרוע מרוצח. אני ואת וכל הישראלים בעולם, במוח המוגבל שלנו ובבורות שלנו, קשה לנו להבין איך ייתכן שאדם אכזר שרצח עכשיו איזה תינוק באכזריות,
יש לו עונש יותר קטן מאדם שמדליק אש בשבת או נוסע במכונית או מדבר בטלפון או לא יודע מה. אבל זאת עובדה מיליון אחוז. ככה זה כתוב 12 פעמים בתורה. עכשיו, איך אומרים באנגלית? If you can beat him, join him. אבל מי קבע באמת מה זה חילול שבת? אני אתן פה בלי נדר הרצאה על שבת, ואז תביני איך יודעים ואיך קבעו ואיך אנחנו... תראי, תתחילי קודם כל לצאת מתוך הנחה שכל אותם אלפי רבנים, כגון הרמב״ם והגאון מווילנה ורבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא ועוד 100,000 אחרים ששמרו כולם שבת ומצוות ולמדו תורה ותפילין וידעו את כל התורה בעל פה, פי מיליון יותר ממני וממך ביחד, והם שמרו את כל המצוות, מטומטמים הם לא היו. הגאון מווילנה כתב את כל התורה משמאל לימין בזיכרון, 304,805 אותיות. זה לא היו אנשים רגילים. אם תקראי את הביוגרפיה שלהם, מי הם היו, מה הם השיגו ב-40 שנה. זה הם באמת שמרו את המצוות, אבל אני לא יודעת. לא, רגע, רגע, אז אני... לא, אז אדרבה, תלמדי מהגאונים. אם הבן... תגידי לי, אני אשאל אותך שאלה. אם יש עכשיו דוד שלך שהוא מורה בבית ספר, הוא לא מבין כלום בביזנס. הוא אומר לך, תקני מניה א', ווורן באפט, המשקיע האגדי הכי טוב בעולם, שמרוויח הון, אין סוף מיליונים כל חודש על הכספים שלו, אומר לך, לא, לא, אל תקני את המניה הזאת, תקני את זאת. למי תשמעי? לדוד שלך המורה או לוורן באפט? למי תשמעי שזה מגיע להשקעות? אז אם הגאון מווילנה שידע את כל התורה והרמב״ם ועוד עשרות אלפים, וכולם אומרים לא תזוז מילימטר מהתורה, יש הרבה גאונים שהם גם לא שומרים מצוות. אין אחד כזה, תראי לי אחד. פרופסורים ומנתחי מוח. הם גאונים? הם גאונים, את כנראה לא יודעת מה זה גאון אמיתי. מישהו שהוא מנתח מוח הוא לא גאון? מה פתאום? מה? איך גאון? איך הוא יכול להיות גאון? בגלל שהוא יודע להזיז כמה חוטים ולקשור ולתפור? מה? מיומנות. זה כמו מכונאי, מה? מה ההבדל בין מנתח מוח למכונאי? הוא צריך להיות גאון, והוא צריך להיות... למה גאון? אני רוצה לסיים, בלהוכיח לך כמה התואר. ובזה נסיים. היה פה בארץ אחד, לא יודע אם הוא חי עדיין, קוראים לו פרופסור מילר, מנתח מוח מהבכירים בישראל. תעשי עליו גוגל. יום אחד הבן שלו התחיל להיות דתי, חזר בתשובה, ראיין אותו כתב עיתון חילוני במוסף לשבת, לא אשכח את זה, אני קראתי את הכתבה הזאת. אומר לו הכתב החילוני לפרופסור מילר, מנתח מוח בכיר, אתה כל כך ממורמר על זה שבנך חזר בתשובה. אחרי הכל, יש דברים הרבה יותר גרועים מזה. למשל, הוא יכול היה להתמכר לסמים קשים, כגון הרואין וכו'. אומר לו, הייתי מעדיף שיתמכר לסמים קשים, להרואין, ולא יהיה דתי. זה גאון או שזה האדם הכי מטומטם בכדור הארץ? הוא מנתח מוח. שכל של נעל יש לו. אין יותר מטומטם ממנו. אחד שעכשיו שומר מצוות, נהיה ישר, נהיה לו דרך ערך, לומד תורה, גמרא, דברי הרמב״ם, נהיה לאט לאט גאון ויותר בן אדם, ומתקן את המידות, ומפסיק להיות פושע וכו', ובעל תאוות. הבן שלו נהיה מאפס, נהיה מאה, הוא רוצה שהוא ירד למינוס מאה. שיהיה נרקומן. ועדיין יש את כל הגאונים האלה שהם חכמים בתורה, ובינם לבין עצמם יש ויכוחים ואי הסכמות. לא, בגלל שהם הם בורים בתורה. למשל, אלברט איינשטיין הוא היה אדם חכם, אבל הוא לא ידע תורה. אבל יש לך רבנים שמפרשים, סתם נגמר, בצורה כזאת, ורבנים שמפרשים בצורה אחרת, וביניהם יש גם ויכוחים. נכון, ככה השם רצה. השם רצה שילמדו והתווכחו. אבל איך אתה תדע? למי להאמין? יש כללים בתורה. את שואלת כל שאלה שלך פצצה. אבל כל השאלות ששאלת הלילה נובעות מזה שמעולם לא למדת תורה. אם פעם אחת בחיים היית קוראת את התורה מההתחלה עד הסוף, בלעדיי, רק את הפירוש המילולי, אף אחד מהשאלות ששאלת הלילה לא היית שואלת. אז בעצם אם אני לא לומדת, בעצם זה שאני לא לומדת, אני כבר... נכון. הדת היחידה בעולם שמי שלא לומד הוא פושע זה יהדות. ערבי שלא לומד קוראן הוא לא נחשב פושע, הוא בא לקאדי שיגיד לו מה לעשות. הדת היחידה שיש חוק חינוך חובה עד יום המוות זה היהדות.
אצל כל הגויים, עד כיתה י, עד כיתה י ב, אצל היהודים, עד היום שאתה מת, אתה חייב ללמוד. אבל לדעת אצל המוסלמים, איך שלא תסתכל על זה, יותר חזקה מאשר אצלם. אצלך אולי, לא אצלי. הערבים, מבחינת דתיים, הם רוב מאשר חילונים. אוי לבושה, אוי לחלימה. זה ש... אבל למה? אם אתה לא שאין להם חובה. אז אני אגיד לך פשוט מאוד. כתוב, ישראל אז שבאומות, היהודים הם קיצוניים, או שהם הכי טובים או שהם הכי גרועים. לכן, שימי לב, בעם שלנו יש אנשים שהם הרבה יותר גרועים מגויים, ויש אנשים שהם צדיקי יסוד עולם. זה מאוד קשה למצוא בן אדם שהוא גם זה וגם זה. או שאתה הולך לכיוון הכי צדיק, או שאתה הולך להיות השם ירחם. אצל הגויים אין יצר הרע כמו אצל יהודים. אין שום בעיה לשטן שיעבדו אלילים, שיאמינו בדת שקרית, מה אכפת לו? הם במילא חוטאים כולם. נכון, מה אכפת לשטן? השטן מבסוט. השטן תפקידו להחטיא את האנשים. בן אדם שמאמין בישו, הוא עובד עבודה זרה, השטן עוזר לו, הוא לא נלחם בו. אבל את תבואי להאמין בהשם, השטן נלחם בך. תבואי ללמוד תורה, השטן נלחם בך. תבואי לתת צדקה, השטן נלחם בך. הוא יודע שזה יוסיף לך. תפקידו למנוע ממך. שהערבי בא ומאמין במוחמד, השטן מבסוט. דת שקרית, מה אכפת לו? את יודעת שהערבים יקבלו עונש על זה שהם צמים 40 יום ברמדאן? למה הם צמים? הם רוצים לעשות את רצון השם, נכון? למה הם צמים? הם מאמינים שזה? הם מאמינים שזה רצון השם. הם מאמינים שזה רצון השם. הם יקבלו על זה עונש. למה? כי הם עושים את זה על פי דת שקר, על פי נביא שקר. אבל יש שם שייך, במקרה שלהם, שבמקרה שלי זה רב, במקרה שלהם זה שייך, שעומד ומספר להם ומשכנע אותם, כן. כמו שאתה עומד ומספר ומשכנע. אבל... מה ההבדל בינינו לבינם? אפשר לדעת, הוא בן אדם, אני בת אדם. ברור שבעיניי אין שום ספק. אני אגיד לך, אני אגיד לך מה. בדת שלהם הראיתי לך כמה טעויות טיפשיות יש. אבל הם מראים, מה אכפת לנו? אבל מה זה אכפת לי? זה שיש אנשים שוטים וחסרי שכל, מה זה מעניין אותי עכשיו? אני לא מבין. לי יש תורת אמת, לי יש תורת אמת שקיבלנו לעיני מיליוני עדים, והיא עברה מאב לבן 3,300 שנה בכל העולם, ואין בה טעות אחת. להם יש תורת שקר, שהיא בת 1,400 שנה, 2,000 שנה פחות מאיתנו, והיא מלאה בטעויות ודברים אבסורדים. אני בת 29, מאיפה אני יודעת מה היה לפני 2,000 שנה, ומה היה לפני 3,000 שנה? לא, לא. את, תשמעי, תשמעי. את רוצה ביום אחד לגמור את כל התורה, זה לא עובד ככה. לא, אני שואלת שאלות שרציתי. שלב ראשון, למה עושים סמינר? שתהיה הרב עובדיה? לא מבין. מה חשבת שבסוף הסמינר אתי... רגע, רגע, שנייה, רגע, את רוצה להיות הרמב״ם בלילה אחד? אני לא מבין. אז סמינר, תפקידו... סמינר, אני אפילו לא סיימתי את הדרשה. לא, לא, אני קודם כל הראיתי לך טעות, הראיתי לך על פרעה והמן בקוראן, נכון? זה מספיק לאדם בר דעת להבין שזה לא מאלוקים. לא הבנת שזה לא מאלוקים? לא יודעת, אני לא הייתי בפירמידות, אני לא יודעת... לא, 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 המן ופרעה. המן ופרעה, המן ופרעה, היה להם פגישה אולי בגיהנום, כן, אבל פה בעולם הזה הם לא נפגשו. אני לא יודעת, אני יכולה להגיד לך שלמדתי... שאמן לא היה עם פרעה. נכון. זה מה שאני למדתי. נכון. אבל אני לא יודעת אם זה מה שנכון. אבל מאיפה הם העתיקו את השמות האלה, אמן ופרעה? לא יודעת. מהתורה שלנו, מה זה לא יודעת? כי אתה אומר לי את זה. הגזמת, נו מה, עד כדי כך את בועה? לא יודעת שזה בא מהתורה שלנו? לא יודעת. מה, את לא יודעת שפרעה בא מהתורה? אני לא מבין. תראי, אם את לא יודעת שפרעה בא מהתורה, אז חבל לבזבז את הזמן, אז צריכים לשלוח אותך לכיתה, לפרי 1A. לגיל 4. לא שייך עכשיו הוויכוח פה. שאני לא יודעת מי היה איפה, אני לא יודעת מי היה איפה, וגם אם תספר לי, ואני אשמע עכשיו את הסיפור שלך, אני לא יודעת אם הוא נכון. נכון. זאת הכוונה שלך. את יכולה לענות לי רק על הדגים, מה שהראיתי? את חושבת שאדם בשר ואדם יכולה לדעת את זה, על הדגים? לא, אני בטוחה שלא. אני גם בטוחה שיש בורא לעולם שבא, כי זה מסתדר לי מבחינה הגיונית. לא, לא, עכשיו לא מדבר אם יש בורא לעולם. אמרתי לך, זה הטיפש הכי גדול מבין. אני עכשיו שואל, האם הוכחתי לך, ממה שהראיתי לך קצת בתורה, לא הראיתי לך אחוז ממה שיש לי פה בהרצאה הזאת, יש לי 100 שקפים, הראיתי 4. אני שואל אותך שאלה פשוטה. האם על פי מה שראית בשעה הראשונה שהראיתי הוכחות, הבנת שאת התורה שלנו, אדם בשר ודם, לא יכול היה לכתוב? יופי. אז רגע, תנו לי לסיים.
אז בתורה שלנו כתוב שהיה אדם בשם פרעה שחי לפני 3,400 שנה. וכתוב בתנך שהיה המן שחי לפני 2,400 שנה. זה כתוב מפורש בספרים. והמן ופרעה לעולם לא יכלו לפגוש אחד את השני, כי עד 900 שנה הבדל ביניהם. עכשיו, ברגע שבא מוסלמי וטוען שקיבל ספר מאלוקים, ושם כתוב שהמן ופרעה ישבו ושיחקו קלפים ביחד. מה אני מבין מזה? שזה שכתב את הספר נוחל, לא קיבל אותו מבורא עולם. יכול להיות שבהרצאות של המוסלמים, השייח שלהם גם מראה להם כל מיני דברים שאי אפשר להתווכח איתם והם כתובים בקוראן? תגידי לי, רגע, אני 23 שנה מדבר, מתוכם בערך 15 שנה באנגלית. יש לי מעל 50 מיליון צופים בחודש, רובם דוברי שפה אנגלית. עברית זה החלק הקטן שלי, מה שאת רואה עכשיו, כל המסע הזה בארץ, זה קורה 3-2 בשנה, זה לא העיקר אצלי. רוב הדרשות היומיומיות שלי הם כולם באנגלית, זה הולך למעל 120 מדינות, ורואים אותי מאות אלפי ערבים, 700 מהרשות הפלסטינאית, 700 פה שגרים בעזה, יהודה ושומרון, פלסטיניאן טריטורי, זה מראה לי את כל המפה, בכל עיר ועיר בעולם, 2,200 ערים. כל עיר כמה צופים יש, ירושלים, זה אחד העיקרים, תל אביב, כל מיני ערים, זה מראה לך איפה הכי הרבה צופים יש לך, לונדון, איסטנבול, כל מיני מדינים, ריכוזים, ברלין, יש מלא מדינות של ערבים, אפילו תימן, טהרן, כל מיני מקומות, הם רואים ורואים ורואים, ומדי פעם הם כותבים אימיילים, לא הרבה, פה ושם מקבלים איזה 10 אימיילים בשבוע מהם, זה מספיק. תאספי את זה, זה נהיה מאות. אין להם תשובה, הם עמומים, מקבלים הלם. הם מנסים לתרץ תירוצים מטומטמים וזה, על המן. כל מוסלמי שישמע את ההרצאה שלך מתגייר ו... לא, למוסלמים אין זכות הרבה להתגייר, בודדים מהם מתגיירים. בודדים. אפשר לספור אותם... אבל אם הוא מכיר את כל הקוראן, והוא שומע גם אותך, ואז הוא רואה שבעצם כל הקוראן זה שקר. קודם כל, אצל המוסלמים, את צריכה להבין, הדעת היא בלי קשר לאמת, היא דרך חיים. מה פירוש? מי שעכשיו יפרוץ גדר בכפר ערבי, ששם כולם פנאטים מוסלמים, ולמשל הוא ישתה קוניאק או וויסקי, ירצחו אותו שם. מי שאשתו תלך בבגנים חשופים, מכנס, שרבולים קצרים, ירצחו אותם. אין להם הרבה ברירה, למשל נשים איראניות, איך שהן נכנסות למטוס, כולם עטיפות כמו באוהל. איך שהמטוס ימריא מאדמת איראן, מישהו שהיה שם סיפר לי, מדהים, לאוסטריה, לצרפת, לגרמניה, כולם קמות, מורידות את הכל, מתחילות להתאפר, איך שברחו מהגיסטאפו, יוצא השד מן הבקבוק. לא כולם אולי, אבל המון. זאת אומרת, זה לא נקרא דת. זה אם עכשיו יהיה פה שלטון חרדי שיסתובבו עם רובים ברחובות והחילונים בשנקין גם כן ישמרו שבת וילכו צנוע, זה אומר שהם צדיקים? הם פשוט פוחדים למות. זהו, זה לא נקרא שהם צדיקים. אני לא מצפה שממך שתהיה צדיקה בגלל שמישהו מכוון אלייך אקדח. לא עשינו בזה כלום. בואו נסיים כאן, אנחנו נמשיך מחר בעזרת השם, 8 בבוקר שחרית, מה זה הבאת לנו פה, סנדוויצ'ים? רגע, יש כאן איזו הפתעה נראה לי. רגע, אני כבר... מבשל לי הפתעות, פעם הוא כך, עכשיו מה זה, תמונה, מה זה? רגע, לא לזוז. חייבים קהל בשביל התפורה. שמאי, ישראל, אבישי, כולם מאחורי הקלעים עובדים פה. רגע, תזיז, בוא נזיז פה את הדברים. רגע, נו. תעזרו לנו. קח את הקפה שלא יישפר. כן, הטלפון. אנחנו ככה. מה זה? יופי, ארצות הברית, שביר. מה, זה כמו שאומר את השייטה? כן.
איפה מחיאות הכפיים לצוות? תודה רבה רבותיי, לילה טוב. שם ראית מה זה? בוא תראה, ידעת מזה ולא אמרת לי?